ערב טוב, בעזרת השם נעשה ונצליח והשם עלינו ברחמיו ירוויח. הערב יהיה כהכרת הטוב לקדוש ברוך הוא ולנו בלגאולה בחן בחסד ורחמים. יעל בת סלטנת, משה בן חנה ומשפחתם יזכו לחזרה בתשובה מהרה ובריאות איתנה. בלחש אמן. לעילוי נשמת שפור יצחק בן מונס מנוחתו עדן, ולעילוי נשמת הוריי מנוחתם עדן. אנחנו נלמד שתי מצוות שהן קשורות גם למצב הביטחוני עכשיו. מצווה אחת לא תחונם, במצווה שנייה חניפות. מה זה המצווה לא תחונם? התורה אומרת בדברים זן ב' ולא תחונם, ובזה יש כמה ביאורים. אחד, לא לתת לגויים חנייה בקרקע, מה ששולל לגמרי את כל הטענות של כיבוש ושטויות והבלים. לא לתת להם חן, מה שנתנו להם עד לשביעי באוקטובר, ולא להעניק להם מתנת חינם, ונתנו להם מיליארדים בשביל שיתעצמו וכו' וכו'. אבל זה לא נוגע רק לחמאס או לאש"ף או לזה, זה מדובר על כל הגויים בכלל, ונבין למה התורה מצווה אותנו כך. לפני שנתחיל לבאר את גדרי המצווה, מה נאה ויאה להביא כאן את הדברים של רבנו בחיה זכר צדיק וברכה בדברים זן ב', שהם כלורין לעיניים. הוא אומר לא תחונם, את המילה הזאת דרשו בכמה פנים, מלשון חן ומלשון חנייה ומלשון חינם, מלבד הפשט שהוא לשון חנינה, כלומר לא תחון אותה. למדנו מכאן כמה גדול כוח התורה, שהיא נדרשת לכמה טעמים, עד שאפילו תיבה אחת מתפרשת לכמה עניינים לפי הניקוד, וכשמתנועעים עם הניקוד מתנועעת התיבה, כי האותיות הן הגוף והניקוד הוא הנפש. וכך אמרו בתיקוני זוהר ה', הנקודות לאותיות כנשמה לגוף. ידוע כי אין לגוף תנועה בלי הנפש. בהתנועע הנפש מתנועע הגוף לכל פנים ולכל צד. כך הנקודה באותיות התורה, בהשתנות הניקוד משתנה העניין. לכן קיבלנו ספר תורה לא מנוקד, כדי שתתפרש התורה לכמה פנים לבד מכוונת הפסוק. מכאן מתבאר כוח השם הגדול באותיותיו, כי הכל משתנה לפי השתנות הניקוד, וזה נפלא מאוד. ועכשיו נחזור לגופם של דברים. אז למדנו שאסור לתת לגויים חן ולא להעניק להם מתנות חינם. וזו הלכה בשולחן ערוך יורה דעה סימן קנ"א סעיפים י"א י"ב. אסור ליתן מתנת חינם לעובד כוכבים שאינו מכירו. בשולחן ערוך חושן משפט סימן רמת סעיף ב', נראה שכל הנוכרים, אפילו אלו שאינם עובדים עבודה זרה, נכללים באיסור זה. כמו כן מבואר בשולחן ערוך יורה דעה שם בסעיף י"ד, אסור לספר בשבח הנוכרים,
ואפילו לומר כמה נאה נוכרי זה בצורתו, בכל שכן שאסור לשבחו במעשיו או לחבב דבר מדבריו. אמנם אם מכוון בכך להודות לקדוש ברוך הוא שברא בריאה נאה כזו, מותר. אז לשבח לו, לומר כמה נאה לו, לשבח מעשים לו, לחבב דבר מדבריו לא, אבל אם הוא כזה נאה שמשבחים את הקדוש ברוך הוא על נוי כזה שהביא, זה מותר. רבנו יונה כותב בשערי תשובה שער ג' אות נון זן, ולא תחונם, פרשו ריבותינו זיכרונם לברכה. למה אתם לא אומרים אהבה ויראה? מה יש? מתביישים? מחניפים? לא תיתן להם חן, שאסור לאדם שיאמר כמה נאה גוי זה. ועוד פרשו לא לתת להם מתנת חינם. בלשון דומה מובא בספר המצוות הקצר בלא תעשה כף, לרבנו החפץ חיים זכר צדיק לברכה, התחלתם, ולא ייתן להם מתנת חינם, ולא יספר בשבחו, ומכל שכן בשבח מעשיו. ובספר החינוך מצווה תו כף וו הביא בסגנון שונה מעט, שלא נחמול על עובדי עבודה זרה, ולא יישר בעינינו דבר מהם, כלומר נרחיק ממחשבתנו ולא יעלה על פינו שיהיה במישהו עובד עבודה זרה דבר תועלת, ולא יהיה מעלה חן בעינינו בשום עניין, עד שאמרו ריבותינו זיכרונם לברכה במסכת עבודה זרה דף כף, שאסור לומר כמה נאה גוי זה או מה נחמד ונעים הוא, ועל זה נאמר ולא תחונם. ובא הפירוש על זה לא תיתן להם חן. ויש מריבותינו שלמדו מלא תחונם לא תיתן להם מתנות חינם, והכל נובע משורש אחד. עכשיו, מה טעם האיסור? למה אסור לשבח את הנוכרים? כדאי לדעת את דברי הרמב"ם זכר צדיק לברכה בהלכות עבודה זרה פרק י' הלכה ד', וטעם הדבר מפני שאם ימצא חן בעיניך דבר זה גורם להידבק עמו וללמוד ממעשיו הרעים. אז התורה מרחיקה אותנו מן הכיעור ומן הדומה לו, והיא לא רוצה שיהיה לנו שום קרבה אליהם. הן עם לבדד ישכון ובגויים לא יתחשב. כעין זה כתב גם בספר החינוך בשורשי המצווה, לפי שכל מעשה בני אדם באים על ידי קביעות המחשבה במעשים האלו, וכן על ידי שמעלים את הדברים על שפת הלשון ולפי המחשבה והדיבור, כן יעשה כל מלאכה. ועל כן על ידי שנמנע במחשבה ובדיבור מלמצוא תועלת וחן בעובדי עבודה זרה, הננו נמנעים בכך מלהתחבר עמהם ומלרדוף אחר אהבתם ומללמוד דבר מכל מעשיהם הרעים. ועוד אוסיף
בספר החינוך, העובר על זה ושיבח עובדי עבודה זרה ומעשיהם, עבר על הלאו הזה, ואף על פי שאין בו מלכות, לפי שאין בו מעשה, אבל העונש גדול מאוד, והוא גם סיבה לתקלה מרובה שאין לה תשלומין, כי הדברים יורדים לפעמים בחדרי בטן של השומעים, וכל יודע דת יבין זה. נעצור רגע ונתבונן. לפי זה, כל מדינת ישראל מושתתת על האיסורים האלה. משבחים את אומות העולם, משבחים את האמריקאים, משבחים, ולא זה. זה לא נגמר בזה, זה בדיוק מה שאמר הרמב"ם. בסוף תלמד ממעשיהם ותדמה להם. ואיך קוראים לנו היום? תרבות המערב. אנחנו זהים בערכים, אומרים ראשי המדינה. אנחנו והנוצרים, הכופרים, שהם נקראים עובדי עבודה זרה. אנחנו והם זה אותו דבר כאילו. ממש. יש לנו ערכים משותפים. לכן כשהתורה אמרה, הבא להורגך השכם להורגו, אם היינו שומעים לקדוש ברוך הוא ועושים מה שהוא אומר, לא היינו מגיעים למצבים כאלה. כי כל מי שהיה קם, כמו שעכשיו בצפון, לפני ששולחים את הטיל נ"ט, כבר פוגעים בחוליה. הבא להורגך, השכם להורגו, טוב מאוד, ככה צריך להיות. לא. למדו פה מהאמריקאים שצריך להכיל. אתה צריך לקבל הרבה טילים ולהכיל. ולתת להם בתמורה שהם יפסיקו דלק, ולתת להם כסף, מיליארדים, ולתת להם עבודה בארץ ישראל, שיקחו את כל התוכניות ויגידו לחמאס, ויגידו איפה לרצוח ואיפה זה, ויעבירו את הכל. כן, כל זה למדו מהגויים, להכיל. הרי גם הם עושים את זה שם אצלהם, מכילים, עד שהם באים אליהם הפליטים, ואומרים להם, אנחנו נשמיד את כולכם, במפורש הם אומרים, עד שהדת שלנו תשלוט בכל העולם. הם לא מפחדים, הם אומרים את זה בכל מקום, בצרפת, בבריטניה, בגרמניה, בשוודיה, בכל המקומות הם אומרים את זה. בישראל למדה מהגויים. אז זה עלה ביוקר. התורה אמרה לא תחונם, לא תיתן להם חן, ולא תיתן להם מתנות חינם, ולא תיתן להם חניה פה, לא שומעים מי זה התורה. בא ביידן וכולם קוראים ומשתחווים, והוא אמר כמה מילים ברגש, וזה, ובסוף מוכר אותנו, אני לא צריך תרגום, מוכר אותנו. מה זה מוכר אותנו? אומר תמתינו עד שאני אשחרר את השבויים. אז תסבלו, 500,000 יהודים יעמדו ליד הטנקים, ליד הכל, אין עבודה, המשק יקרוס, עד שהוא ישחרר את החבר'ה שלו. ואנחנו שומעים לו. אז בואו תשמעו דוגמה. כשהגיע הנסיך של רומניה לבקר את האדמו"ר מסטמר, זכר צדיק לברכה, הוא הופיע עם בגדי המלכות שלו, שהיו לכבוד ולתפארת, מלאים במדליות של זהב וכסף, ובליווי של יותר מ100 מלווים. זה גרם התרגשות והתפעלות אצל החסידים, כי הם אמרו לרבה שלנו, תראה מי בא, הנסיך של רומניה. בעיצומה של הפגישה שאל האדמו"ר דבר מה ברומנית. הנסיך שאל את האדמו"ר שאלה ברומנית. הוא לא יודע לדבר יידיש. אז הוא שאל ברומנית.
האדמו"ר פנה למתורגמן ושאל אותו בקול גבוה וחוצב, מה אמר הערל? במילה אחת הוא פוגג את כל החן וההדר של מלכות הגויים בעיני החסידים שהתאספו שם. רואים כמה חשוב שלא יזכה הנוכרי לחן, גם לא בדרך עקיפה. זה רבנו יואל מסטמר. אבל בהנהגה הזאת שהתורה מבקשת מאיתנו, יש דבר עמוק יותר. מה שנחשב אצל אדם לשבח, זוהי מהותו. אם אתה משבח מישהו במשהו, אז זה כאילו המהות שלו. אם אתה אומר עליו צדיק, אז זה כאילו המהות שלו צדיק. מה שאתה אומר, השבח שאתה אומר, זה כאילו אתה מגדיר את המהות שלו. ראש ישיבת תל הגאון רבי אליהו מאיר בלוך, זכר צדיק ברכה, אמר יהודי שמחשיב את ענייני הרוחניות באמת, לא יהיה מסוגל למצוא יופי וחן במי שנפשו מקולקלת. אם אתה מעריך רוחניות, אתה לא יכול לשבח אדם שהנפש שלו מקולקלת, אדם שמעשיו מושחתים. וכאשר עם כל זאת, זה לא מחה את החן שאתה מוצא בו, זה אות שענייני הרוח אינם תופסים מקום מספיק עמוק בנפשך, ומה שאתה ירא ואוהב את השם ואת התורה זה רק עניין חיצוני אצלך בלבד. כי אוהבי השם שנאו רע. לא יכול להיות שמישהו אוהב השם ואוהב רוחניות יכול לראות רשע ולהעריך בו דברים מסוימים. וכבר המשילו את הדבר לאיש שרואה אכזר בועט באבא שלו והוא משבח את המגפיים. איזה מגפיים, וואי וואי וואי, איזה בעיטה וולה נתן לו, וואו. ככה זה בדיוק מי שמשבח אדם שהוא מושחת או רשע או גוי. גם בענייננו אין לנו כל עילה למצוא שום יופי, חן והדר אצל הגויים, וכל שכן בקרב עובדי עבודה זרה. ומי שמוצא בהם ניכר כי דרגתו הרוחנית בשפל המדרגה ולמטה מכך. אבל מצינו בפוסקים כמה היתרים שמותר לשבח גויים או לתת להם מתנות. אז איך זה מסתדר? חייבים להיות בקיאים בדינים ובהלכות כדי להיזהר לנהוג כדין ולא לחרוג. לדוגמה, באיסור לתת לגוי מתנת חינם, כתב השולחן ערוך בחושן משפט סימן רמת סעיף א', שאם הוא מכירו או כשיש בדבר משום דרכי שלום, אז אין איסור בדבר. וכמו כן, לגבי האיסור לשבח גוי, אם הוא מכוון בשבחו להודות לקדוש ברוך הוא שברא בריאה נאה כזו, מותר. אבל בלאו הכי אסור. אם זה לא כך, אסור. כמו שמבואר בשולחן ערוך יורה דעה סימן קנ"א סעיף ט"ו. אז זאת אומרת במקרים מסוימים, אם אתה מכירו והוא עשה לך טובה גדולה,
אז מותר לך להכיר לו טובה על זה, אבל לא להוסיף גרם יותר. ואם זה, אתה לא משבח אותו, אלא אתה משבח את היצירה שברא הקדוש ברוך הוא, אז אתה משבח את השם, לא משבח אותו. ואין צור כאלוקינו, אין צייר כאלוקינו. הקדוש ברוך הוא דבר, תראו איזה פרחים יפים. אתה משבח. את מי אתה משבח? את הפרחים או את הקדוש ברוך הוא שעשה אותם? את הקדוש ברוך הוא. אם אתה משבח אותו שהוא בעל צורה נאה, אבל לא אותו, את השם שבראו כך, זה מותר. או משום דרכי שלום. זאת אומרת, לא מתגרים בגויים, לא הולכים לריב, לא הולכים לעשות מלחמות. אבל משום דרכי שלום, נגיד אתה אומר לו good morning, good morning, בוקר טוב, וזה, דברים שהם רגילים בדרך של דרך ארץ פשוטה ורגילה, עם כל האנושות והאנושיות, בזה אין בעיה. היתר נוסף שמביאים הפוסקים, כל האיסור של לא תחונם, הוא רק באופן שמטיב לגוי כאשר הוא משבח אותו. אבל אם הכוונה היא לתועלת עצמו, מותר. ואין בזה משום לא תחונם, כי אתה לא נותן לו חן, או חונן אותו, או נותן לו חנייה וכו'. כי אתה מעניק לעצמך בעצם. נביא דוגמאות. אחד מגדולי המוסר נהג לתת מכספו לגויים. אמרנו שלא נותנים מתנות חינם. איך הוא נתן לגויים? שאלו אותו מה אם לא תחונם? אמר אני לא נותן להם כדי לתת להם, אלא לרכך את המידות שלי ולהרגיל עצמי בנתינה. ואני מפיק מזה תועלת. וזה לא נחשב מתנת חינם, כי לי יש תועלת. לא נתתי לו בשבילו, אלא בשביל להרגיל את עצמי בנתינה. כותב הגאון רבי אביגדור מילר זכר צדיק ברכה, בספרו שערי אורה חלק ב' עמוד קט, אדם צריך להרגיל עצמו לתת שבח לחברו ולעודד אותו, ועל מנת שיקנה הרגל זה יכול לעשות כך אפילו לגוי, ואין בזה משום לא תחונם, כיוון שהוא מרגיל את עצמו בעבודת המידות. זאת אומרת, אדם משבח אדם, או מפרגן לו, מעודד אותו. וזה טוב לעשות עם כל אחד. לעלות את האנשים דרגה, לתת להם חיות. אז הוא לא היה נוהג להפסיק, גם כשהוא פוגש גוי. משום הרגילות שלו, שהוא רוצה להרגיל את עצמו בזה, הוא גם היה אומר לגוי איזה דברי עדות או משהו. הוא לא מתכוון בשביל הגוי, בשביל שהמידה הזאת תהיה מושרשת בו מאוד. במצבים כאלה לא עוברים על האיסור. כך הוא עשה מעשה בעצמו, כשנהג אוטובוס גוי, התנהג עמו באופן מנומס יותר משורת הדין, ביקש ממנו מה שמך, ושיבח אותו על עבודתו, אבל לא בשבילו, בשביל המידות שלו, שהוא לא יקבל טובות ולא יחזיר עליהם, כי זה מידה פגומה. אתה מקבל טובה ולא מכיר טובה, אז זה היה בשביל עבודה על עצמו. גם מצינו שאם יש לו חובה להכיר טובה לגוי, אין בזה לא תחונם. אם קיבלת טובה מגוי, רשאי להחזיק לו טובה על כך. והרד"ק בתהילים ט"ו אומר בלשון ברורה, אם הנוכרי עשה טובה לישראל,
חייב להשיב לו חסד כגמולו ולהיטיב לו. וכך פסק הגאון רבי משה פיינשטיין, זכר צדיק לברכה, בשו"ת אגרות משה יורה דעה חלק ב' סימן קוף יוד ז"ל. אם יש צורך בארגון מסיבה עבור גוי שעשה טובה לבני העיר, כיוון שאין בזה משום צדקה לגוי, הרי זה דבר המותר ממש כלשונו שם. אתם יודעים שיש חסידי אומות העולם שהצילו יהודים בהרבה מקומות, אז עושים להם אירועים ומשבחים אותם והכל, זה מותר. בספר מלכים אומנייך מביא ראיה שמותר להכיר טובה לגוי, כי מצינו אצל משה רבנו עליו השלום שהכיר טובה ליתרו גם כאשר עדיין היה גוי, כי הוא קיבל ממנו, הרח אותו. איך אני אצא מפה בלי לבקש רשות? וגם מביא בשם ספר חסידים סימן תשמו, יהודי המזכיר גוי שגמל לו טובות צריך לומר זיכרונו לברכה, ולא עובר על לא תחונם. בגלל שהוא עשה לו טובה הוא מזכיר אותו לטובה. בספר לעולם אודקה עמוד קמ"ד מביא בשם הגאון רבי יוסף שלום אלישיב זכר צדיק ברכה חידוש בדין הזה. הדשארי לתת מתנה לגוי משום הכרת הטוב, היינו דווקא במתנה מקובלת, אבל במתנה גדולה מעבר לסטנדרט אסור משום לא תחונם. אז גם כשהתירו לנו לתת מתנה למי שעשה לנו טובה, אז זה רק בסטנדרט, אבל לא להוסיף מעבר לכך, כי אז הוא יעבור על לא תחונם. על פי ההיתרים שהזכרנו יש לפרש. מה זה שאנחנו מוצאים שחכמים זיכרונם לברכה שיבחו את הגויים? במסכת ברכות כתוב דף ח' בשלושה דברים אוהב אני את המדיים ממדי. באר בבן יהוידע מותר היה לומר כך, כי היה זה לתועלת עצמם, כדי ללמוד מהם תכונה טובה. אז אם השבח שאתה אומר על אומה מסוימת שהם זריזים נגיד, ואתה רוצה לקנות את המידה הזאת לעצמך, אתה לא משבח אותם, אתה משבח את המידות הטובות שיש בהם כדי ללמוד מהם. יש מפרשים על זה שזה מדובר על בני ישראל בארץ מדי, על יהודים שישבו במדי והם נקראו מדיים, כמו שהיהודים בבבל נקראו בבליים. אז זה תירוץ נוסף. זאת אומרת לא שיבחו גויים, שיבחו יהודים שגרים במדינות הללו. או אפשר לומר שהכוונה הייתה לשבח את הקדוש ברוך הוא על בריאת אומה זו. ויש עוד יישובים נוספים לחכמים בזה. עם כל ההיתרים שבארנו, במקרים מיוחדים נזכור לא בכל מקרה ההיתרים הללו מותרים. יש אופנים שיש איסור גמור מן התורה לשבח גוי או להעניק לו מתנה, מתנת חינם. מסופר על הגאון רבי אלחנן וסרמן, זכר צדיק לברכה,
זה מופיע באור אלחנן עמוד רפ"ד. באחד מביקוריו בריגה, טרם שעזב את העיר, שאל את בן דודו במלון שהוא התארח בו, כמה דמי שתייה נוהגים להעניק במקום הזה למשרתת הנוכרית, כוונה טיפ. והאם מטבע אחד מספיק? הקרוב התפלא למה קמצנות כזאת לשאול כמה נותנים בדיוק וזה. אמר לו רבי אלחנון, מצינו ביעקב אבינו עליו השלום ששלח דורון לאחיו עשיו וציווה לשמור רווח בין עדר לעדר על מנת שיראה דורון מרובה ותשבע עינו של אותו רשע. אם רואים כמות בבת אחת, זה לא כמו אם אתה נותן קצת ואחרי פרק זמן עוד קצת, זה מפתיע מחדש. ואחר כך מה עוד? ועוד קצת ועוד קצת. ואת התרגיל הזה עשה יעקב אבינו, שלא תשבע עינו של הרשע. אם הוא ייתן לו הכל בת אחת היא לא תשבע, אבל אם הוא נותן לו ברווח תשבע. ולמה יעקב אבינו נהג בקמצנות? מה הבעיה להוסיף לו עוד כמה עדרים? הוא יצא משם עם 600,000 עדרים, מה שהוא עשה אצל לבן. יש אומרים היה לו 600,000 כלבים, יש אומרים היה לו 1,200,000 כלבים, אחד מקדימה ואחד מאחור. אז מה הבעיה לתת עוד קצת? אלא מפני שלעשיו היה דין גוי, ויש איסור לא תחונם, לכן השתדל יעקב אבינו לא להוסיף על ההכרח שלא ייכשל במתנת חינם, וכל מה שאפשר למלא באוויר, אז הוא מילא באוויר ברווח שהוא נתן בין העדרים. למדנו אם כן, כי גם כאשר יש היתר לתת לגוי משום הכרת הטוב או מפני דרכי שלום, אין להוסיף ולתת לו יותר מן ההכרח, ועל כל הוספה עוברים בלאו שלא תחונם. הגאון הרב מבריסק זכר צדיק ברכה שהה בשוויץ לבריאותו, נסע במונית, הגיע למקום חפצו, הוציא מהארנק שטר כסף לשלם לנהג הגוי, והקפיד לקבל את כל העודף עד הפרוטה האחרונה. לא עיגל, כי יש בזה לא תחונם. בדרך זו פירש בספר ברכת משה, למה יוסף הצדיק ביקש משר המשקים להזכיר אותו אצל פרעה? כי אם זכרתני איתך כאשר ייטב לך ועשית נע עמדי חסד והזכרתני אל פרעה והוצאתני מן הבית הזה. וכי שם מבטחו יוסף בשר המשקים? אלא ביאור מפני האיסור לתת להם מתנת חינם משום לא תחונם. לכן אחר שהוא פתר לו את החלום, ביקש ממנו בשכר הפתרון של החלום שיזכיר אותו אל פרעה, וכך פתרון החלום לא היה מתנת חינם, כי הוא לא מחויב לפתור חלומות, ואם הוא פתר זה כאילו מתנת חינם. הם לא יודעים למה הם חלמו חלומות כאלה, והוא הרגיע אותם בזה, אחד רק. אבל מכל מקום
בשביל שלא יהיה מצב כזה, שיהיה מתנת חינם, הוא ביקש תמורה. בתמורה תזכיר אותי. הגאון השר שלום מבעלז, זכר צדיק ברכה, נהג למסור נעליו לסנדלר גוי בשכונתו. באחד הימים עבר בעיר סנדלר יהודי, מסר לו את המנעלים לתיקון. שאל אותו לשמחה מה זו עושה, מה קרה? ישיב לו, כשאני מוסר את הנעליים לסנדלר הגוי יש לי נקיפות. אולי הוא דורש בשכר שלו מחיר מופרז, ואני עובר על כך משום לא תחונם. ועתה שזימני השם סנדלר יהודי, לא אכפת לי בכלל להוסיף על שכרו. אז למה שאני לא אשמח? ליהודי מותר, לגוי אסור. אז למרות כל ההיתרים, רואים שגדולי ישראל נזהרו לא להוסיף חלילה על ההיתר, לא להיכשל בלאו שלא תחונם. בספר בין ישראל לנוכרי יורה דעה סימן כ"ח מביא דין שנפסק בהלכה. המוצא אבדה של נוכרי אינו חייב להחזירה. מותר לקחת אותה לעצמו, אין השבת אבדה לגוי. ואם הוא מחזיר, הוא עובר על איסור, משום שהוא מחזיק ידי עוברי עבירה. אבל אם הוא החזיר בשביל לקדש שם שמיים, אם הוא מחזיר בשביל לקדש שם שמיים, כדי שיפארו את עם ישראל וידעו שהם בעלי אמונה, הרי זה משובח. כך נפסק גם ברמב"ם בהלכות גזלה פרק י"א הלכה ג' ובשולחן ערוך חושן משפט סימן רס"ו סעיף א'. מבואר אם כן, ההיתר היחיד להשיב אבדה לגוי אך ורק במקרה שיהיה במעשהו קידוש השם, או אם יתברר לגוי שאתה מצאת ויהיה חילול השם אם לא תחזיר. נגיד זה עיר שרובה יהודים והגוי איבד בעיר שרובה יהודים, אז מה הוא יגיד? מצאו את האבדה יהודים ולא החזירו, זה היהודים, אז יוצא מזה חילול השם. אז מותר במקרה כזה להחזיר וצריך. למה? שלא יהיה חילול השם. אבל אם זה בעיר שרובה גויים, אי אפשר לתלות שהיהודים מצאו. על פי זה הסביר הרב מבריסק, זכר צדיק וברכה, באופן נפלא ביותר, את הנאמר בפסוק, יעקב אבינו אומר לבניו היורדים מצרימה, בכסף משנה קחו בידכם, ואת הכסף המושב בפי אמתחותיכם, תשיבו בידכם, אולי משגהו. למה ביקש יעקב אבינו שיקחו את הכסף המושב בידם? תשיבו בידכם. למה בגלוי? מה הטעם? אומר הרב מבריסק, כל היתר להחזיר אבדה לגוי זה רק שיש בזה קידוש השם. כי כשיתפרסם דבר ההשבה שהיהודי השיב לגוי, יהיה בזה קידוש השם. לכן אמר קחו בידכם, שיהיה בפרהסיה, שכל אחד יבחין שאתם משיבים את האבדה. ובעניין זה מעשה שאירע עם הרב מבריסק עצמו, וכך סיפרה בתו הרבנית שתחיה, הייתי בערך בגיל 6 שנים,
ליד העיר בריסק היה יער גדול. פעם עברתי שם ומצאתי על הארץ פטיש גדול. התבוננתי בו מכל הצדדים, ראיתי שאין סימנים, והעיר רובה גויים. לכן החלטתי שמותר לי ליטול את הפטיש ולא להחזיר, כי עבודה של גוי לא מחזירים, אין סימנים, העיר רובה גויים, אי אפשר לתלות שיהודי מצא. יותר גמור. ניגשתי עם הפטיש לאבי, סיפרתי לו על המציאה, התבונן בי ואמר, הפטיש משתייך מן הסתם לשומר היער שיושב בבודקה בקצה השני. נטל אותי אבי עמו ועשינו דרכנו ביער עם הפטיש. 20 דקות ארכה הדרך. אחד מגאוני ישראל הולך עם הבת שלו 20 דקות לבקתה של השומר, ושאל אותו אם עבד לו משהו. הוא אמר מיד כן, פטיש. הראה לו את הפטיש והשיב לו. הגוי התפעל כל כך מהרם מבריסק ועל המאמצים שהשקיע להשיב לו את הפטיש, לא נחה דעתו עד שהוא קד קידה אפיים ארצה לפניו ואמר ברוך אלוהיהם של אלה. הבריסקרוב שקל בדעתו שיהיה בזה קידוש השם, ולכן הטריח עצמו ללכת 20 דקות הלוך ו20 דקות עם הבת ללמד אותה, ובאמת יצא מזה קידוש השם. מעשה נוסף שאירע באירופה בתקופת טרום מלחמת העולם השנייה. יהודי נכנס לגאון רבי יעקב קמינצקי זכר צדיק לברכה עם שאלה לא שגרתית. נכנסתי לרשות הדואר להסדיר תשלום חוב. בטעות קיבלתי סכום כסף גדול מהפקיד הגוי. מה לעשות? להשיב את הכסף או עבודת הגוי מותרת? הרהר מעט הגאון בפסק, על פי דין טעות של גוי מותרת. גם אם גוי טועה בחשבון מותר, אלא אם כן הוא יכול לבדוק וימצא שאתה לקחת ממנו יותר, זה אסור. אבל פסק הרמב"ם זכר צדיק לברכה, המחזיר עבודה לגוי כדי לקדש את השם, הרי זה משובח. לכן עליך לשוב להחזיר את העודף לפקיד. זה היה ניסיון גדול מאוד עבור השואל, להחזיר סכום כסף נכבד שקיבל בטעות, כשפרנסתו דחוקה וחובותיו הסתרגו מעל צווארו. קיבל באמונה תמימה את ההוראה של הגאון וחזר לפקיד. הפקיד לא האמין למראה עיניו. יהודי מחזיר לו סכום כה גדול בקלות בלי להשאיר בידו, ומשיב לו בשלווה. עד כדי כך הדבר עשה עליו רושם, שעד לאותו רגע היה ידוע ומפורסם הפקיד הזה שונא ישראל. מאותו רגע שינה דעתו עליהם והתהפכה גישתו עליהם מן הקצה אל הקצה בעקבות המעשה. כשפרצה המלחמה חירף הגוי את נפשו להציל יהודים רבים מגיא ההריגה ככל האפשר, בגלל השבת האבדה הזאת, הטעות שעשה הגוי. הרי שרואים לדעת מהם גדרי איסור זה ומה טעמיהם, מה היתרים השונים הקיימים במצווה זו,
והעובדות מגדולי ישראל כיצד להתנהג, שלא לעבור על האיסור, לא להוסיף יותר מדי, מתי מותר, מתי לא וכו'. עכשיו תתבוננו איך מדינת ישראל מתנהלת עם הגויים, לא רק הגויים, הגויים הרגילים. הם הגויים האויבים השונאים. עכשיו הם כבר אומרים, וביידן אומר גם, הוא אומר, ומה יקרה אחרי שתחסלו נגיד, בחלומות, כן? בחלומות אני אומר לכם, תרשמו שאמרתי בחלומות, שהם יחסלו את כל החמאס. הוא אומר, צריך לתת לאש"ף לשלוט בעזה. מי זה אש"ף? אלה שעשו באינתיפאדה השנייה את כל הפיגועים באוטובוסים, אלה שרצחו במלון בנתניה, זה אש"ף. מה הם יותר טובים מחמאס? זה הכל אותו בררה. זהו, שומעים לגוי, מחליפים גוי בגוי, וכמובן ייתנו להם שלטון, יפנו להם את הכל, גם מדינת ישראל ודאי תתמוך בהם, תיתן להם עוד פעם עבודות, עוד פעם הם יתכננו, עוד פעם הם יעשו, בגלגל חוזר, כי לא יודעים מה התורה אומרת ולא אכפת להם ממנה בכלל. מישהו מהם מזכיר בכלל את הקדוש ברוך הוא לקראת המערכה, לעשות את איזו תפילה של כל החיילים וזה, שיצא פקודת יום מהרמטכ"ל, או מאלוף הפיקוד, או ממישהו, קשקוש. כשאחד פעם אמר כמה דברי תורה, פיטרו אותו לגמרי. איך אמר שרון? אשרי העם שצהל לו. כן, ראינו את זה בשביעי באוקטובר. לא יאומן כי יסופר. רוצים ללכת לפי תרבות הגויים. מי זה הנוצרים? גנבים. לקחו את התורה שלנו ואמרו שיש עכשיו ברית חדשה. אנחנו הברית הישנה, השם זנח אותנו ובחר בהם. הם הברית החדשה, גנבים. מי זה הישמעאלים? אותו דבר. מה זה קוראן? זה המקרא. יהודי כתב את זה למחמד, ואחר כך הוא הרג אותו, רצח אותו כמובן. לא הרג, רצח. אז על מי יש לסמוך? למי לתת חן? על מה בדיוק ולמה? הרי בכל דור ודור עומדים עלינו לכלותנו. מי? כל הגויים. לא חמאס, כל הגויים. כל הגויים. מה ההבדל? אז על מה אתה נותן להם חן? על מה אתה חונן? במקום שנהיה אור לגויים, הגויים זה הפרוז'קטור שלנו. טוב, עכשיו יש עוד מצווה בתורה שאסור להחניף, והיא קשורה גם כן. כל המחניף לבני אדם עובר באיסור גמור. לאו מפורש בדאורייתא על פי ראשונים. זה מתחיל בפרשת מסעי, במדבר למ"ה למ"ג. ולא תחניפו את הארץ אשר אתם בה. הרי זו אזהרה לחנופים, אומר הספרי. כתב הנציב זכר צדיק ברכה בפירושו על הספרי, אף על גב שהפסוק הזה מדבר ברוצח, מכל מקום לומדים מזה איסור חנופה בכל אופן. מה זה איסור רוצח? לא תחניפו את הארץ. אדם רצח מישהו, אסור לקבל בשום אופן את האפשרות שהוא יישאר בחיים, אלא צריך להרוג אותו. לא יכולה האדמה לקבל דם של אחד, כי שופך דם האדם
באדם דמו יישפך. לא יכולה לקבל האדמה דם בלי שתקבל את הדם של השופך. כי אם לא, האדמה לא תיתן את יבולה ואת פריה ואת הכל. לא להחניף את הארץ. מפה לומדים גם לכל שאר הדברים, לא רק בעניין רציחה, יש גם גילוי עריות, יש גם עבודה זרה, ויש חניפות שנלמד עכשיו. הרב רבי אליעזר ממיץ, זכר צדיק לברכה, מבעלי התוספות, בספר יראים שלו, סימן רמת, כתב, ציווה יוצרנו, בפרשת באין למסעה, לא תחניפו את הארץ, בסמוך לזה, ולא תטמאו את הארץ אשר אתם יושבים בה, אשר אני שוכן בתוכה. מאלו למדנו, המחניף נקרא מטמא את הארץ, ועובר בשני לווין, לא תחניפו ולא תטמאו, וגורם לשכינה שתסתלק מישראל. גם החפץ חיים, זכר צדיק וברכה, מביא בספרו חובת השמירה, פרק י"ד, שיטה מכמה קדמונים, מהרב היה גאון, זכר צדיק וברכה, הראם בעל התוספות, זכר צדיק לברכה, רבנו אבן גבירול, זכר צדיק וברכה, שעל חנופה יש לא תעשה מן התורה. בספר חרדים מהגאון רבי אלעזר הזיקרי, זכר צדיק וברכה, מגדולי חכמי צפת בתקופת מרן הבית יוסף והארי הקדושים, כתב, החנופה היא ממצוות לא תעשה מן התורה תלויות בפה, בקנה, ואפשר לשומרן בכל יום. זאת אומרת, אם אתה רוצה לקיים מצוות ולא תחניפו, אתה יכול לקיים את המצוות האלה בפה ובקנה, ואתה יכול לשמור כל יום את עצמך מזה, ולא להחניף לאף אחד. הוא כותב בספר חרדים את כל המצוות, באיזה איברים הם תלויים, גם בשביל שנדע שאם חלילה יש לך בעיות בגרון, תבדוק איזה מצוות תלויות בגרון, בקנה. אז אם אתה מחניף, אל תתפלא אם יהיה לך אחר כך דלקת בגרון או בעיות כאלה או אחרות וכו'. זה מצווה אחת, יש בעיות של אכילה, בעיות של זה, הוא מונה את כל האיברים. אז זאת אומרת, אדם יכול לקיים את המצוות הללו, והוא אומר זה מצוות לא תעשה דאורייתא. אז זה לא הנהגה טובה ולא הידור מצווה, זה לאו מפורש מדאורייתא. לכן גדולי ישראל הקפידו מאוד לא להיגרר אפילו לאבק חנופה. ונביא שתי דוגמאות. החפץ חיים, זכר צדיק וברכה, נאה דורש, נאה מקיים. התלמיד שלו, הגאון רבי אלחנן וסרמן, זכר צדיק לברכה, השם ינקום דמו, כתב מעשה מאלף בקובץ אגרות, מאמרים באגרות סימן י' אות י"ט, לפני 35 שנים בערך, כאשר נשרפה העיר רדין, הקדוש בעל החפץ חיים, זכר צדיק וברכה, כתב מכתב קול קורא לעזרת הנשרפים. והיה צורך לכתוב רדקטור, השר היהודי הרשע, שהיה ידוע מפורסם, ובראש המכתב היה צריך לכתוב לו איזה תואר של כבוד. והקדוש לא ידע להשית עצות בנפשו איך לצמצם בתואר, שלא תהיה תיבה יתרה שאינה הכרחית. והיה במבוכה כמה ימים מה לכתוב שלא יהיה טיפונת חנופה. עד שהחליט איך לכתוב,
ואחרי ששלח עדיין היה דואג ומצטער, אולי הוא לא נזהר כראוי, ואולי כתב תיבה שאפשר היה בלעדיה, וחלילה שלא נתן כבוד לרשע בלי הכרח. ממשיך הגאון רבי אלחנן לספר עוד נקודה מחיי ריבו, והוא כותב, זה קרוב ל30 שנה, כאשר סיפר לי בזה הלשון. פעם הייתי באספה בווילנה, והיו שם כל הגדולים, והייתה לי קושיה, ואף אחד לא תרץ לי. שאלתי, נניח שאין לנו כוח להילחם ברשעים, מניין יש לנו היתר לתת להם כבוד? כולם נשארו דוממים, כל הגדולים של הדור לא ענו לו על הקושיה. מי התיר לתת להם כבוד? לא יכולים עליהם. אבל מאיפה מותר לתת להם כבוד? עכשיו תסתכלו בכל הפוליטיקאים, ותסתכלו גם כמה יש כאלה שבשביל להוציא כסף מאנשים אומרים על רשעים ועבריינים מדופלמים שהמשטרה מחפשת אותם. צדיק גדול, צדיק, לא בעל חסד, לא תורם, לא נדבן, צדיק. איי איי איי. מסופר על הגאון בעל הכתב סופר, זכר צדיק לברכה. פעם הגיע אליו גבאי ישיבה בפנים צוהלות, שהגיעה תרומה גדולה. הכתב סופר הביט המחאה, תרומה נכבדת מאוד, יכולה לספק צורכי הבחורים זמן ממושך. אבל היה צמוד לזה מכתב קצר עם משפט קצר, ויקר יוסף את אחיו. הפנים של הכתב סופר התחרקמו. השולח היה תלמיד לשעבר של הישיבה שהתקלקל, ורצה להוכיח בעזרת התרומה שהוא לא בוגד ולא שכח את חבריו בישיבה, ועדיין למרות המעשים החמורים שהוא התקלקל, הוא בבחינת ויקר יוסף את אחיו. אסור להחניף לרשעים, פסק הכתב סופר. אם נקבל את תרומתו, יתפרש הדבר שאנחנו מסכימים עם מעשיו. גבאי הישיבה עמד המום, קשה לו להאמין שאפשר לוותר על סכום נכבד כזה, בשעה שהמצב של הבחורים קשה. הכתב סופר לא היסס אפילו רגע, נטל עת בידו, כתב משפט קצר, ואמר לשלוח את המעטפה עם ההמחאה בחזרה. הגבאי סקרן היה לראות מה כתב, הציץ וחייך. מה הוא כתב? מה הוא כתב? מי זה אמר? מי זה? יפה, אשריך, אשריך, אשריך. שמעתם מה הוא אמר? כתוב בפסוק ויקר יוסף את אחיו, בהמשך והם לא הכירוהו. כתב לו הכתב סופר שאנחנו לא מכירים בך, אתה מקולקל, ואתה לא תקנה אצלנו שביתה בלב על ידי זה שאתה נותן המחאה, ואנחנו נצדיק את מעשיך בלקיחה, והם לא הכירוהו. אתם שומעים? מה הוא ויתר? בשביל לא לעבור על חנופה. היה יכול להתעלם כאילו לא ראה, זה לא אומר שהוא נתן הכרה.
זה הגיע לישיבה, והישיבה לקחה והוא לא ידע. לא, לא, זה ניסיון מן השמיים. מחניף או לא מחניף? אז עכשיו חנופה זה נוגע לכל אחד מאיתנו. וזה מידה מצויה אצל בני האדם. והיא שכיחה לדאבוננו גם אצל בני תורה. למה? כי לא רבים יודעים את גדר האיסור וגדר המותר. ויצר הרע מנצל את אי הבהירות לפתות אדם בדיוק הפוך. מה שמותר הוא אוסר ומה שאסור הוא מתיר. ראש ישיבת פורת יוסף, הגאון רבי יהודה צדקה זכר צדיק לברכה, למד עם התלמידים אורחות צדיקים. הגיעו לשער החניפות והיה נוהג לומר, זה השער הקשה ביותר לקיים את מה שכתוב בו, במיוחד בתקופתנו. וזו הסוגיה החמורה ביותר בכל חלקי הספר אורחות צדיקים. בואו ראה עד כמה החטא מצוי. במשנה ברורה, בדיני קריאת שמע שעה למיטה, בסימן רל"ט, תזכרו ותראו, סעיף קטן ט', החפץ חיים זכר צדיק ברכה מנה איסור זה לפני כל שאר העוונות המצויים שיש להתוודות עליהם כל יום לפני השינה. וזה לשונו. כתבו הספרים שבלילה קודם השינה נכון לאדם לפשפש במעשיו שעשה כל היום. ואם ימצא שעשה עבירה יתוודע עליה ויקבל על עצמו לא לעשותה עוד. ובפרט העוונות המצויים כגון חניפות הראשון, שקרים השני, ליצנות שלישי, לשון הרע רביעי, ביטול תורה חמישי. כל אלה צריכים בדיקה ביותר, אבל חניפות הראשון. חטא החנופה עומד בראש הרשימה של העבירות המצויות. הסבא מקלם זכר צדיק לברכה אומר בעניין זה דברים ברורים. אתם יכולים לצעוק אהבה ויראה. למי שלא יודע מה הם אומרים, יש מצווה בתורה ואהבת את אדוני אלוהיך, את לרבות תלמידי חכמים. את אדוני אלוהיך תירא, את לרבות תלמידי חכמים. אז כשמזכירים חכמים, זכר צדיק לברכה, צריך להזכיר שאנחנו אוהבים ויראים. אהבה ויראה. ומקיימים בזה שתי מצוות עשה מן התורה. כל פעם שאומרים אהבה ויראה, מקיימים שתי מצוות עשה מן התורה. מי שאומר בשקט בבושה, יש לו מלאך ביישן. מי שאומר את זה בגאון, יזכה למלאך בריא וחזק, שיעמוד שם בדין וילמד עליו זכות. טוב, אז למדתם משהו. אז אמרנו, הסבא מקלם זכר צדיק לברכה. איי איי איי, כמה מלאכים עכשיו נבראו, השתבח הבורא, כל העושה מצווה נברא לו פרקליט. אז ידענו כמה גדול כוח החנופה בדורות האחרונים, עד שכל איש, אפילו הצדיק, צריך לחשוד את עצמו לחונף. צורו מה אמרו חכמים זיכרונם לברכה על דורות הקדמונים, בשעה שחנפו לאגריפס המלך, באותה שעה נתחייבו ישראל רחמנא ליצלן. ומכל שכן בדור של יתמה דיתמה כזה,
צריך כל איש לזרז עצמו, לא ליפול במידות החשמל. חנפים, שקרנים, מספרי לשון הרע, ליצנים שאינם מקבלים פני שכינה. יש מכתב שכתב רבי ראובן דוב דסלר, זכר צדיק לברכה, לבנו הגאון רבי אליהו אליעזר דסלר, זכר צדיק לברכה. בעל המכתב מאליהו כשהיה באמריקה, בין השאר מזהיר האבא את הבן לא להיכשל בעוון חנופה, וככה הוא כותב לו: מידי זוכרי כי לארץ אחרת הלכת, הלא זאת אשר עולם חדש יקראו לה. הוא העולם, אמריקה, כן? הוא העולם אשר בו הכסף יענה את הכל. לא אוכל להעלים עין מלהזהירך על דבר הנחיצות, לשמור את עצמך לבלתי ייכשל בפח של חנופה. אתם שומעים? הגאון הצדיק הזה, בעל המכתב מאליהו, מוזהר על ידי אביו, אתה נמצא באמריקה, שמה זה הכל דולרים, הכסף יענה את הכל, ואדם יכול להיכשל בחנופה. אז אני מזהיר אותך. וואי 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 וואי. מי מזהיר את מי ועל מה? המשגיח, הגאון רבי חיים פרידלנדר, זכר צדיק לברכה, בלי עין הרע, בספרו שפתי חיים, מידות חלק א' עמוד כ"ב, אומר מידה מגונה זו רחמנא ליצלן רווחת אצל אנשים רבים בחיי יום יום. הללו נהנים להחניף לזולת וגם נהנים להיות מוחנפים על ידי הזולת. והדבר מצוי מאוד כשאדם מעוניין להישאר מוחזק במשרתו או בכהונתו או לקבל קידום בעבודה, כגון מלמד בבית ספר, דיין בבית דין, רופא בבית חולים וכיוצא בזה. קיים חשש גדול להיכשל בחנופה למי שמעסיק אותו, שלא יפטר אותו מעבודה או לקבל קידום מיוחל, ושם נופלים ונכשלים. וואי וואי וואי, עכשיו תשמעו מעשה. מה זה גבורה? מה זה גבורה שלא ליפול בחנופה? אחד מעשירי העיר סלוצק ערך חגיגת פאר והדר להגעת בנו לעול מצוות. שכר כרכרה מפוארת לביתו של רב העיר הגאון רבי יוסף דוב סולובייצ'יק, זכר צדיק לברכה, על מנת להזמינו לבוא לשמחה. העשיר הגיע לבית, נכנס והזמין בכל הכבוד וההדר את הרב. שאל אותו הרב, באיזה עניין ידרוש החתן בר מצווה? באיזה עניין? העשיר נבוך, הוא לא ידרוש כלל. הלא הרב מבין, הזמנים השתנו. כעת לא נהוג לדרוש במסיבת בר מצווה. הרב אמר, אם חתן הבר מצווה לא דורש בדברי תורה, הרי זה מושב לצים, ואני לא מוכן לבוא לשמחה זו. בדיוק נכנס אחד מפשוטי העם, שגם בנו הגיע לעול מצוות. הוא לא בא להזמין את הרב, רק לקבל ברכה בשביל הבן. אבל כשהוא שמע מה שאמר הרב לעשיר, אמר, אולי כבודו יועיל להשתתף בשמחת בני. הוא לומד תורה והוא נותן דרשה בדברי תורה. הרב מיד ענה, אליך אבוא. ותוך כדי דיבור לבש את המעיל.
כבוד הרב, כבוד הרב, אמר העשיר, קהל גדול מחכה לכבודו, באתי עם הכרכרה, מה אני אגיד להם? תאמר להם שאני לא בא לשמחה, בגלל שהבן לא אומר דברי תורה. חזר העשיר, סיפר לאורחים את כל מה שקרה בבית הרב. התרכזו הידידים העשירים של הרב, ובחוצפתם הרבה החליטו להתנקם בו. העבירו אזהרה בעיר שלא יהין אדם להשכיר דירה לרב, והעובר על אזהרה זו יענש בחומר הדין. למחרת בעל בית הלוי, בעל הבית שהוא גר אצלו, ובקול רועד הוא מספר לו שהוא מאוים, אם לא יוציא את הרב מביתו ינזק. אל תדאג, אמר לו הרב, אני יוצא מרצוני. עזב את הדירה ונשאר בחוץ ברחוב ללא קורת גג. אף אחד לא מוכן להזכיר לו מקום. הדבר נודע למושל העיר הגוי, שהעריך מאוד את בית הלוי, ושלח מיד להודיע לו שהוא נותן לו דירת פאר עם 10 חדרים חינם אין כסף. שקל הרב והחליט לא לקבל, כי יהיה בזה חילול השם, שהגוי יותר טוב מאחיו היהודים. וקם ועזב את העיר לצמיתות. לומדים מה זה אסור לאדם להחניף לאחרים, אפילו אם הדבר יעלה לו בזה שיעזוב את העיר, יגורש ויפסיד משרתו. שמעתם דבר כזה פעם? זה איסור חניפות. בזה נוכל להבין פסוק, ולא תחניפו את הארץ אשר אתם בה. למה החניפות תלויה בארץ? אפשר להגיד ולא תחניפו. ומה זה אשר אתם בה? נראה מיותר, חסר הבנה. וכי מותר להחניף בארץ אדם שלא גר בה? מה ההקפדה רק בארץ? אלא על פי המעשה הזה הדבר מובן. התורה רמזה לנו, כשהזכירה את העניין של הארץ בעניין החנופה, לומר ולא תחניפו, אפילו אם יעלה לכם שתצטרכו לעזוב את הארץ אשר אתם בה. עד כדי כך. גם אם אדם יצטרך לעזוב את הארץ. רואים שחניפות נוגעת לכל אדם באדם, וצריך להיזהר ולהישמר מרחק רב ממידה מגונה זו. טוב, עכשיו בואו נבין מה זה חנופה. כדי להבין את הגדר, נעיין בדברי רבנו יונה בשערי תשובה שער ג' עוד כפז. שם הוא מחלק את החנופה ל9 סוגים. אבל אנחנו בוחרים להביא את לשון החתם סופר, זכר צדיק לברכה, בפרשת בחוקותיי, שהגדיר במשפט אחד מהי חנופה אסורה, במשפט. אך יש חונפים לרשע למצוא חן בעיניו, ואומרים לרשע צדיק אתה, כדי לשאוב ממנו תועלת. איך הוא קורא להם החתם סופר? אלה ארורים הם. אדם שמחניף לרשע למצוא חן בעיניו ואומר לו צדיק אתה, כדי לשאוב ממנו תועלת, הוא ארור. וכך כתב גם
רבנו יונה שם בעוד קוף צדיק תת. האיסור הוא לא להחניף רק לרשעים, אלא גם לאנשים כשרים וצדיקים. אם אתה מתכוון בחנופה להפיק תועלת כלשהי, לא תועלת רוחנית, גשמית, זה נקרא חנופה האסורה. והגאון רבי אליהו דסלר במכתבו, מכתב מאליהו, אומר על כת החנפים בזו הלשון: כת חנפים זה שמאמין בכוח זולתו, שאם יחניפנו ייתן לו מה שחסר לו. מה המטרה שהוא מחניף? הוא רוצה להשיג משהו, והוא מאמין שאם הוא יחניף הוא יקבל את מבוקשו. זה גרוע ביותר. למה הוא לא מקבל פני שכינה? תכף נשמע. אבל אדם מאמין בכוח זולתו. איפה הקדוש ברוך הוא בתמונה? אין. אדם מאמין משתחווה וקורע בפני אדם, וכל זה בגלל שייתן לו מה שחסר לו. הגאון רבי עקיבא איגר זכר צדיק לברכה כותב ככה: אבקשך לא להעתיק השאלות שלום אליי אשר באו בראש השאלות. בדרך כלל כותבים לגאון, לכבוד הגאון הגדול הזה, 4, 5, 6 שורות, הקדמה מי אתה, שאנחנו פונים אליך ומעריכים בהכל. הוא ביקש לא להעתיק לו את כל מה שכותבים בתחילת, הוא לא רוצה לראות את זה בכלל, לא רוצה לראות את זה. והוא אומר, אם הישר חלי אבטלינם, אם היה לי את הכוח הייתי מבטל בכלל, לא לכתוב דברים כאלה לשום אדם. למה? הוא אומר, כי ריבוין קשה ומיעוטן לא יפה. גם אם תכתוב מעט זה לא יפה. בשביל הכותב זה נקרא אבק חנופה, ולמי שכותבים לו יש פה אבק גאות, כי מרבים לו, תמיד מרבים. או אבק שנאת חינם אם הם מעטים, אז הוא מעדיף היה שלא יכתבו כלום, כולם נכשלים. כל כך קצה נפשי בהם עד שקיבלתי על עצמי לא להביט בם ולא לקרותם, ועל אחת כמה וכמה בא לחפוץ בם בדבר הנתפס העומד לימים רבים, פן יהיה לבוז בעולם האמת. שמעתם? אם כותבים בספר קבוע לכבוד הגאון עזוז ומגדול וכל מיני דברים, וזה נחקק בספר כמו שאומרים דורות, כשאדם מגיע לעולם האמת אומרים תראה מה כתבו עליך, איפה היית? איפה היית? חשבו שאתה כזה, איפה אתה ואיפה מה שכתבו? אז זה לא לרועץ. כמו בהספד, אסור להספיד אדם יותר מכפי שהוא, כי אז תובעים אותו. תראה איך הטעית את הרבים, תראה איך טעו בך. איפה היית? רואים כמה סלד הגאון הקדוש הזה מאבק חנופה, והקפיד אפילו על תוארים שבראש מכתב שלא יהיה בהם שמץ, ולכן לא רוצה להסתכל בהם, לא לדעת מהם. והיום כל פישר נהיה גאון, הגאון, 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 אין פחות מגאון. מתחילים בגאון וממשיכים עליו. מתאים להביא פה את הנהגת החזון איש, זכר צדיק לברכה, בעת שביקר אצלו ראש הממשלה דאז בן גורגור מנוחתו שדה בוקר. בטרם נכנס לבית הסיר החזון איש את המשקפיים
להימנע מאיסור הכרוך בהסתכלות בפני רשע, וגם לא הביט בו אלא צודד את גופו, לא כלפיו. כל זה שלא להניף לרשע. הוא לא רצה לקבל אותו, אבל הוא כפה את עצמו לבוא אליו. סניף נוסף של איסור חנופה נוגע אלינו עד מאוד. זה המדבר אחד בפה ואחד בלב. בפה הוא אומר יותר ממה שיש בו בלב, אז זה חנופה. אתה חושב עליו שהוא טמבל ואתה אומר איזה חכם אתה ואיזה, מה זה? זה לא חנופה. אתה יודע שהוא קמצן ואתה אומר לו איזה נדיב אתה, שמעתי עליך וזה וזה. כתב הגאון, דרך אגב, כשתגיעו לעולם האמת, אז מראים לאדם גם על מסך את כל המחשבות. לא רק מה הוא אמר ומה הוא עשה, גם מה הוא חשב. באיזה פדיחה ישיב אותך ליד ההוא שאמרת עליו כל מיני דברים, ויראו לו מה אתה חשבת עליו בשעה שאמרת. וואי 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 וואי. ובפרט אלה שאמרו כפרה עליך אחי אחי נשמה שלי אחותי, אני יודע כל מיני שמות ומילים, איי איי איי, כשהכל חרטה ברטה רק להשיג את מבוקשו. אוי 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 אוי. אז אחד בפה ואחד בלב זה גם סניף של חנופה. והגאון רבי חיים ויטל, זכר צדיק לברכה, בספר שערי תשובה קדושה, בספר שערי קדושה חלק ב', הוא עוסק בעניין החנופה ומציין לדברי הגמרא בפסחים ק"ג, שלושה הקדוש ברוך הוא שונאן. וואי וואי וואי, אם הקדוש ברוך הוא שונא אנשים מסוימים, מה התקווה שיש להם? מה התקווה? שונא אותו. אז הוא שומע אותו? ודאי שלא. עוזר לו? ודאי שלא. שונא אותו. מי הראשון מהשלושה? המדבר אחד בפה ואחד בלב. שונא אותו. השני זה יודע עדות בחברו ואינו מעיד. אחד יודע להעיד עדות לחברו, והוא לא מעיד, לא רוצה להעיד. לא רוצה להסתכסך עם ההוא, לא רוצה לזה, עזוב, אני לא זה, אני לא זה, אני לא זה. לא רוצה להעיד. והשלישי הרואה דבר ערווה בחברו, מעיד בו יחידי. הרי עדות של יחיד לא מתקבלת על פי התורה, על פי שניים עדים יקום דבר. השלה הקדוש, זכר צדיק לברכה, בשער האותיות אות למד, אומר, ומי שחולק הפה מן הלב, שהוא אחד בפה ואחד בלב, אפילו בדבר קטן, עונשו מרובה, וחס ושלום עושה פירוד בתוך השכינה, כנודע לבאים בסוד השם. עושה נזק בעליונים, לא רק פה למטה מטעה את האנשים, גונב דעת הבריות וכו'. עושה פירוד בשכינה. עכשיו נציץ בדברי רבותינו זיכרונם לברכה. פה הרווחתם הרבה, כי זה כל רבותינו, זה לא מלאך אחד, זה כנגד כל רבותינו, שלומדים מה חומרת המידה הרעה הזו ומה העבירות הנגררות בגללה. במסכת סוטה מ"א אמר רבי שמעון בן חלפתא, מיום שגבר אגרופה של חנופה נתעוותו הדינין ונתקלקלו המעשים, ואין אדם יכול לומר לחברו מעשי גדולים ממעשיך. מבאר רש"י, זכר צדיק לברכה, שמאחר ולא מיחו בעוברי עבירה מפני החנופה,
גרם הדבר שכולם ילמדו מהמעשים הרעים ויעשו אותם בעצמם. עכשיו אתה מחניף לו, אתה לא מוכיח אותו, אתה לא אומר לו מי הוא, אתה לא אומר לו מה הוא לא טוב, מה הוא עושה, שיחזור בו. היות ואתה לא מוחה בו, אתה גם לומד ממעשיו ואתה עושה בעצמך. אז מה גורם? אין דינין כבר, ואין מעשים כמו שצריך, הכל מקולקל, וגם אתה לא יכול להגיד לחברך שמעשיך גדולים ממעשיו, כי אתה בדיוק כמוהו גם. מי גרם? אגרופה. אגרופה של חנופה. טוב, שואל הגאון רבי שמואל דוד וולקין, זכר צדיק לברכה, למה אמרו חכמים אגרופה של חנופה? היו צריכים להגיד על החנופה חיכה ממתקים וכולם החמדים. הרי איך מחניפים? מדברים ככה בנועם, בזה. למה אמרו אגרופה של חנופה? אל ידמה אדם שמקבל חנופה שתמיד ישמיעו לו נעימות. לא, לא ולא. בהתחלה היא מתוקה, אתה נהנה לשמוע, אבל סופה מר. לא לעולם חוסן. כי יגיע הזמן שהחונף שהחניף לך יקום ויתגבר עליך ויתנסה עליך. ויראה לך את זרועו הנטויה. מי עשה אותך ככה? לא אני שאמרתי עליך ככה וככה? מי סידר לך עבודה? לא אני שאמרתי עליך שאתה עובד מסור? ביום אחד תרגיש את האגרופים של החנופה. בהתחלה נהנית, וואו, הוא אמר עליי איזה דברים, יעלה לך ביוקר. לחנופה יש אגרופים בסוף. רבנו יונה כותב, החונף עלול לעבור גם על ביטול מצוות תוכחה, שזה חיוב מן התורה. והגאון רבי יונתן אייבשיץ, זכר צדיק לברכה, התרעם בספרו יערות דבש חלק א' דרוש ט"ו, ובעוונותינו הרבים כל כך החנופה הגיעה עד שרבים בראותם חבריהם עושים עבירה, לא זו בלבד ששותקים, אף זו שמתנצלים בעדם לומר יפה עושים, מצדיקים אותם. לא רק שלא מוכיחים, גם מצדיקים. ובעוונותינו הרבים נלאו כל רודפי אמת להעמיד הדת והיושר על תילה, ומי שבידו להוכיח ואינו מוכיח, רבים חללים מפיל. כי לומדים ממעשיהם. אומרים הנה היה פה הרב, לא אמר להם כלום, לא העיר להם, לא כלום, אז סימן זה בסדר. כך היה בזמן החפץ חיים. היה אחד שגזרו עליו 30 שנה בסיביר, ביקש בקשה אחרונה לדבר עם הרב שלו, ואמר לו בגללך אני הולך לסיביר. מה קשור אליי? אומר אם היית מוכיח אותי, אתה ידעת מה מעשיי לא טובים, לא אמרת לי מילה, אז המשכתי, הרב יודע ולא אומר כלום, המשכתי, ועכשיו זה עלה לי ב30 שנה בסיביר, אז אני מאשים אותך, הכל בגללך. אמר החפץ חיים על זה, כל הרבנים שלא הוכיחו את בני עדתם ואת כל מי שבידם להוכיח, כשיגיעו לשמיים, כל אלה שבגיהנום נכנסו יאשימו אותם בגללך אני פה, ויכניסו אותו לשם איתם. ככה אומר החפץ חיים. למה? הנה הוא אומר, מי שבידו להוכיח ואינו מוכיח, רבים חללים מפיל. כי אומרים אין מי שמוכיח, הכל בסדר. אנחנו משתדלים להוכיח כל מי שראוי להוכיח, ואפילו על טבע, ואפילו על מילה בקדיש, על כל דבר. למה? כתוב שמי שלא קורע
ב-18 כמו שצריך לכרוע, לחוף כאגמון ולהביט בעיניים אל ליבו, ולא זוקף כמו נחש, ולא מקיים את הקריאות האלה, עתיד שיענש בקבר בנחשים, ולא יקום בתחיית המתים. ויש רבנים, רואים את כולם, עושים ככה. מה זה? מה, אתה שעון? צריך לכרוע ולהשתחוות. יש דין, יש שולחן ערוך, צריך לדעת מה עושים. לא מעירים. יש אנשים שהקשר של התפילין שלהם מאחורה יושב כבר בצוואר, לא על הגולגולת. צריך להיות על הגולגולת, וזה יורד מהגולגולת. וזה כמי שמניח את זה בתוך הכיס. הוא לא הניח תפילין של ראש אף פעם. ולא אומרים להם כלום. פעם שלח לי ראש ישיבה מארצות הברית תמונה שאני אראה את כל הבני ישיבה שלו. צילם אותם מאחור. ראיתי רק את התפילין חשך בעיניי הכל. שלחתי לו עם סימון. מה הם אלה? זה ישיבה? לומדים תורה ולא יודעים לקיים מצוות תפילין. איזה מין דבר זה? פה כל מי שנכנס דבר ראשון עוקבים אחריו עם התפילין שלו בסדר, עם הכל בסדר. אם לא ניגשים אליו, מקצרים. הוכח תוכיח. זה לא רק אם רואים עבירה. גם אם אדם לא מקיים מצווה כראוי. צריך לתקן אותו. לתת לו עצה טובה. עצה טובה כמה שמעלן. אפילו הגמרא לפעמים אומרת רק עצות. אז הוכח תוכיח מאבדים בגלל חנופה. ומה יקרה? רבים חללים מפיל. מה הטעם? כי מי שרגיל להחניף לזולתו, אין בו את האומץ להוכיח אותו על מעשיו הרעים. כי הוא עלול להפסיד. אם הוא יוכיח אותו, יכול להיות שהוא לא יקבל את הדברים טוב. ואז הוא יפסיד, הוא רוצה להחניף, להוציא ממנו דברים. ואז החבר יראה שלא מוכיחים אותו, לא רק שימשיך בדרכו הרעה, אלא ילמדו ממנו גם אחרים. והכל באשמתך בגלל שאתה חנף. עוד עבירות. לפני עיוור לא תיתן מכשול. אם אתה מחניף, אתה מכשיל את הנחנף. כי אתה גורם לחוטא לא להתחרט על מעשה רע. ואדרבה הוא יחזור ויעשה אותו שנית. וגם אתה עובר על מדבר שקר תרחק. וגם גנבת דעת הבריות, כל אלה איסורי תורה. הרי התורה אמרה לו תגנובו, וזה מדבר בגנבת הבריות. כמו שמבואר בדברי הריטב"א במסכת חולין. עוד אומרת הגמרא, אמר רבי אלעזר, כל אדם שיש בו חנופה מביא אף לעולם, ולא עוד אין תפילתו נשמעת. אתה יכול להתפלל כל היום, אין מי שישמע אותך. למה? אומר בעל בית הלוי בטוב טעם, החונף חוטא בדיבור, אז איך יקופל תפילתו בדיבור? הרי אין קטגור נעשה סנגור. מטעם זה שופר מפרה פסול, לתקוע בו. קטגור, העגל שנכשלו בו יכול להיות סנגור? לא יכול. פה שמחניף הוא קטגור, אז איך הפה הזה יכול להיות סנגור עליך? הרי הוא המקטרג הגדול עליך. רבי אלעזר אמר כל אדם שיש בו חנופה
אפילו עוברין במעי אימן מקללין אותו. כמה עוברים יש עכשיו בבטן? מקללין אותו. כל אדם, עוד הוא אומר, כל אדם שיש בו חנופה נופל בגיהנום. אין מציאות שהוא לא ייפול בגיהנום. כדאי? לא כדאי אני חושב. עוד כתוב בשם רבי אלעזר, כל המחניף לחברו, סוף נופל בידו, ואם אינו נופל בידו, נופל ביד בניו, ואם אינו נופל ביד בניו, נופל ביד בן בנו. אין דבר כזה שלא ייפול. בסוף המחניף נופל בידו של הנחנף. המתנחלים, המזרחניקים, החניפו לחילונים, החניפו לשרון, החניפו. בסוף זרק אותם מגוש קטיף לקיים מה שנאמר, כל המחניף לחברו סופו שנופל בידו, ואם אינו נופל בידו נופל ביד בניו, וכן הלאה. השמאלנים החניפו לפלסטינים ולחמאס בהפגנות, הרימו דגלי חמאס בקפלן. חלק מהשבויים זה כאלה שעזרו להם. באותו יום בשמחת תורה הם רצו להפריח בלונים לשלום בין החמאס לישראל. אבל עפיפונים בלונים ראיתי, גם עפיפונים. טוב, בסוף מה קרה? כל המחניף נופל. זה רבי אלעזר אמר, זה לא... אין דבר כזה שמי שמחניף, הרי יודעים שהם רוצחים. הפתווה שלהם זה לרצוח יהודים, להרוג יהודים. נתנו להם פתקים עכשיו, להרוג, להוריד ראשים, לעשות את הדברים הכי גרועים שהקדושים שלהם עשו בעבר. שמעתם? זה הציוויים. אחד צלצל לאבא שלו, אבא הרגתי 10 יהודים, אני מדבר בטלפון של היהודי אשר רצחתי אותה ואת בעלה, אבא, הבן שלך גיבור. אז הוא ואמא שלו, אמא שמם זכרם, אמרו, תהרוג. כן. ואלה שהיו ביישובים, החניפו להם. איך אתה מג'נון הולך לגור בגדר איתם? אל תתחבר לרשע. הרחק משכן רע, יש לך שכן יותר רע מזה? הלכת לגור אצלו בגדר? אז מה אתה אומר כל יום בסידור? הרחק משכן רע. זה חניפות. אם היו שומעים לתורה ולמצוותיה, לא תחונן, לא תיתן להם חניה, לא תיתן להם חן, לא מתנות חינם, לא דלק, לא עבודה, לא כלום, לא להחניף, לא כלום, לא נופלים. הן עם לבדה תשכון ובגויים לא יתחשב. אנחנו העם היהודי, אתם גויים. אין לנו שום קשר. מי אתם? עשיו, לא? מי אנחנו? יעקב. ממתי עשיו הולך עם יעקב? ממתי יעקב הולך עם עשיו? הלכה בידוע, עשיו שונא ליעקב, הלכה. זה שבינתיים הוא מחייך וזה, זה חיבוק דוב. ביידן השתלט על מדינת ישראל. זהו. הוא צריך לדעת מה בקבינט, ואם יש תוכניות, ואם אין, ותמתינו עד שאני אביא עכשיו הגנה נוספת להגן על זה ועל זה ועל זה. ככה הם עשו לנו בכל אתם זוכרים את קונדליסה רייס שאמרה לנו לצאת מלבנון? אתם זוכרים את קיסינג'ר, האמריקאי היהודי, מה שמו וזכרו, שמנע 11 יום אמברגו, לא נתן לנו נשק ביום כיפור, ואמר לגולדה, הם יתחילו קודם. הוא רצה שנפסיד. אין אוהבים, אין לנו אוהבים בעולם, הכל שקר, הכל אינטרסים.
גם מקרון הגיע לפה, אמר את המילה שלו, אל תיגעו בלבנון, זה אני אחראי שם בלבנון קצת, אנחנו שלטנו שם, זה חשוב לנו. בא ביידן, הומניטרי. איך הומניטרי? סיכמתם הומניטרי, פירושו של דבר, שאנחנו ניתן, כאילו, אנחנו, לא אני, חס ושלום, אנחנו ניתן, מה ניתן? דלק ואוכל ושתייה וכו' וכו', נכון? בתנאי שהצלב האדום ייכנס ויגיד מה מצב החטופים, מה קורה איתם, מה זה, היה תנאי, לא מקיימים. הומניטרי רק לצד אחד. למה ביידן לא עומד וצועק על הצלב האדום ואומר, הלו, סיכמנו ככה, תתנו את הפרטים, תתנו את הידיעות, תתנו את הכל. רק עלינו באים. ממש אוהבים אותנו, דואגים לנו מאוד מאוד. 500,000 עומדים מוכנים, עוזבים משפחה וילדים, עוזבים עסקים, עובדים הכל. ביידן ביקש, הוא נתן כסף, קנה אותנו בכסף. היהודים האלה בכסף קונים אותם. פעם היהודים ידעו לקנות את הגויים בכסף. היום זה התהפך, הם קונים אותנו בכסף. עוד לא אישרו את 10 מיליארד שהוא אמר. אבל כבר עושים כל מה שהוא אומר. לא יאומן כי יסופר. הגמרא מסיימת בהתייחסות. אמר רבי ירמיה, אמר רבי אבא, 4 כיתות אינן מקבלות פני שכינה, כת לעצים, כת חנפים, כת שקרים וכת מספרי לשון הרע. למה מגיע עונש חמור לכת חנפים? למה לא יקבלו פני שכינה? למה יהיו רחוקים מהקדוש ברוך הוא? אומרים התוספות שם, המחניף לחברו מחמת יראתו מפניו ואינו חושש על יראת הקדוש ברוך הוא, עושה עין של מעלה כאילו אינה רואה. אתה מפחד ממנו, לכן אתה מחניף לו. אתה לא מפחד מהקדוש ברוך הוא, כאילו השם לא רואה והוא לא מנהיג את הברואים והוא לא משגיח ולא כלום. אתה לא סומך עליו, אתה סומך על מי שאתה מחניף לו, אז איך אתה רוצה שהקדוש ברוך הוא יקבל אותך? אתה התרחקת ממנו, אז אתה לא תקבל פני שכינה. מי ירחיק אותך מהקדוש ברוך הוא? אתה. אדם מחשיב יראה מאנשים בשר ודם ולא ירא מהקדוש ברוך הוא. עוד יותר מזה כותב בספר חרדים, פרק כ"ד עוד מ"ח, מה החומרה של חנף? הוא מחשב עין של מטה יותר מעין של מעלה, מפחד ממש. וגם רבנו חיים ויטל אומר, החנף מתיירא ובוטח באדם ומזלזל בכבוד המקום. ורבנו בחיה בספר חובת הלבבות כתב גם באריכות, בפתיחה לשער הביטחון, אחת מהתועליות במידת הביטחון, הבוטח בקדוש ברוך הוא יעבוד רק אותו בעצמו ולא יתלה תקוותו באנשים, ולא יקווה לעזרתם ולא יחניף להם. מה שאין כן, החנף עובד את האנשים כדי למצוא חן בעיניהם, ולכן מסכים להם בדברים המנוגדים לגמרי בעבודת השם. בכדי שישיג על ידי החניפות, תצטרך להגיד גם שמה שהם עושים אפילו נגד השם זה בסדר, צריך ללמד עליהם זכות, הכל בשביל להשיג משהו. אומר רבנו בחיה שהחנף יותר גרוע מעובד עבודה זרה. למה? העובד עבודה זרה עובד עבודה אחת, וזה אין סוף לנעבדיו. הוא עובד לזה מחניף לו, עובד לזה מחניף לו, כל מי שמחניף לו הוא עובד לו, מתכופף לפניו, הכל בשביל להשיג משהו.
המחניף מתרחק בעצמו מהבורא יתברך, ולא רק זה, גם מרחיק אחרים ממנו, ועושה כאילו עין של מעלה אינה נמצאת, ולכן כמים הפנים לפנים, והשם מתעלם ומתרחק ממנו. לכן כת חנפים אינה מקבלת פני שכינה. בספר מנורת המאור כתב, המחניפים לרשעים כדי שיכבדום או ליהנות מהם, מחריבים את העולם, והקדוש ברוך הוא שונאן, כמו שאמרנו, שלושה הקדוש ברוך הוא שונאן, המדבר אחד בפה ואחד בלב. ויש במדרש ילקוט שמעוני דברים תשצג, מי שיודע שחברו רשע ומחניף לו ומלא עוונות, ואומר לו צדיק אתה, ראוי שיבואו עליו כל הכללות שבתורה. זה ילקוט שמעוני מהתנאים הקדושים, לא יאומן כי יסופר. רואים כמה חמור איסור החנופה. אולם בכל זאת יש חנופה מותרת, ולפעמים רצויה וחיובית. דרש רבי יהודה בר מערבה ואיתמה רבי שמעון בן פזי במסכת סוטה ממלא, מותר להחניף לרשעים בעולם הזה. כל הדרשה הוצאנו אוויר וקיטור, ובסוף אנחנו שומעים שמותר. מה זה? מה זה? בספר ברכת אברהם מאמרים חלק ג' עמוד רש נ"ה הביא על הממרה הזו חכמים זיכרונם לברכה, נחלשתם, אמרו פושעים ייכשלו בם ורבים חללים מפילה. אלה שלומדים את זה ככה כפשוטו, מותר להחניף לרשעים בעולם הזה, אלה פושעים שייכשלו בם ורבים חללים מפילה. וגם את השוגגים שאינם זוכים לברר את הסוגיה ולא מרבים לחקור אצל החכמים ולשמש אותם כדי ללמוד מהם דרכי התורה ולעיין בבירור ההלכה והנהגה, אלא למדו מאמר אחד שהתפרסם, הורסים בזה את כל המאמרים האחרים שנאמרו באיסור ובגנאי של מידת החניפות. לכן צריך עיון גדול להבין מדוע אין הדברים סותרים. הרי רבותינו מנינו, אמרו מאמרים רבים על איסור וגנאי החנופה לרשעים, אז איך באים פתאום ומתירים להחניף לא לסתם אדם אלא לרשעים? המעיין בדברי רבנו יונה בספרו שערי תשובה יראה שאחרי כל אריכות דבריו בתשעה סוגי החנפים התייחס לדברים בחלק האחרון בעוד קצת והעמיד דברים על דיוקיו. נצטט החלק התשיעי, המכבד את הרשעים מדרך שלום, אמנם לא ידבר טוב על הרשע ולא יתנהג בכבודו על דרך אשר יחשבו בני אדם כי יכבדנו מאשר יקר בעיניו נכבד, כי לא יחלוק לו כבוד זולתי כדרך שמכבדים בני אדם את העשירים מדרך סלסול ולתקוות תועלת בעבור כי צלחה דרכם ולא מפני חין ערכם, ואף גם זאת יש חטא והאשמה בדבר הזה, כי אם הוא מותר לכבד העשירים לא כן הרשעים, שנאמר וראה כל גאה והשפילהו, ראה כל גאה הכניעהו והדוח רשעים תחתם. מה הוא אמר עד עכשיו?
אומר רבנו יונה, יהיה מותר לכבד רשעים מדרך שלום, שלא יהיה איבה, שלא יצמח צרות מזה שאתה מתעלם מהם לגמרי, או עושה להם פרצופים או דברים כאלה, כי השעה משחקת לפעמים לרשעים, צריך להיזהר. אבל הוא אומר, כשאנחנו מדברים שאדם מכבד רשע מדרך שלום, כמו שאמרנו, good morning, זה, לא ידבר טוב על הרשע, אסור לך לדבר עליו טוב. לא רק זה, אסור לך להתנהג, שיראו אנשים שאתה מתנהג אליו כאילו אתה מחשיב אותו שהוא אדם נכבד, הרי הוא רשע. אלא מה? אם אתה חולק לו כבוד כמו שמכבדים בני אדם בדרך כלל עשירים, מדרך סלסול ולתקווה תועלת. למה אנשים מכבדים עשירים? אולי יצא משהו, אולי פעם, אני לא יודע, אולי זה. בעבור כי צלחה דרכם של העשירים, אבל הם לא מכבדים אותם בגלל חין ערכם. הוא אומר, גם זאת יש חטא ואשמה בדבר הזה. גם אנשים שמסלסלים כל הזמן, כזה, אפילו הם לא מחניפים ממש, אבל גם זה חטא, גם זה אשמה. וגם כל זה, למרות שזה חטא ואשמה, כל זה מדובר לכבד עשירים, אבל לא רשעים. למה? הוא אומר, יש פסוק באיוב, איוב מם, י"א י"ב אומר, וראה כל גאה והשפילהו, תועבת השם כל גבלת. השם מתעב אותו, אתה מנסה אותו, מרים אותו, משבח אותו. אם אתה רואה גאה, תשפילהו, ראה כל גאה, הכניעהו, והדוח רשעים תחתם. אתם יודעים מה זה הדוח? כמו במדוך. אתם יודעים מה זה מדוך? אתם יודעים שיש עלי, שנותנים בו בהוואן, קוראים לזה ביידיש. נותנים לו ככה ואת כל התבלינים. זה נקרא הדוח, רשעים תחתיו. ממשיך רבנו יונה. אך החלק הזה הותר. למה מותר? המכבד את הרשעים מדרך שלום. למה החלק הזה הותר? מדאגה, מדבר פן יזיק הרשע ויגרום הפסד. בזמן שיד הרשע תקיפה, בשעתו חצופה, ואין בידינו להכניעו, ובחילנו להניעו. על כן נותר לכבדו, כדרך שמכבדים בני האדם אנשי זרוע רמה, מפחד ואימה. איך עושים זאת? בקימה והידור והדומה להם. כאילו, אתה חש שהוא נמצא פה, כאילו, הוא שם לב שאתה חש שהוא נמצא פה. לא מתעלם ממנו, כי אלה בעלי זרוע רשעים. אך, אומר, לא ישבחנו, ולא ידבר טוב עליו לבני אדם. וכך אמרו ריבותינו זיכרונם לברכה בסוטה מ"א. על זה הם אמרו, ברוך השם, מותר להחניף את הרשעים בעולם הזה. על זה נאמר, מה שהסביר פה רבנו יונה, על זה נאמר, לא משהו אחר. הרי דברים ברורים. אין היתר לשבח הנהגת רשע, או להתחבר אליו, או לשבח, או להרבות בכבודו. מה שהותר זה רק להתנהג עמו במידת דרך ארץ, באופן שכולם מכבדים אותו, וגם זה רק אם יש דאגה שמא יזיק ובלית ברירה. ועל זה הפסוק בהושע י"ב י', ישרים דרכי השם, צדיקים ילכו בם, ופושעים ייכשלו בם. אז הצדיקים ידעו להתנהג לפי מה שאמר רבנו יונה, והרשעים יפלו בם ויגידו לא, מותר, כתוב. בספר אורחות צדיקים שער חניפות הרחיב את היריעה בעניין החנופה
המותרת והנצרכת. תקשיבו טוב. כתוב ויחניף אדם לאשתו. למה? משום שלום בית. בשביל שלום בית מותר להחניף, לא לצאת מגדרו יותר מדי, היא גם תרגיש את המחריד. אבל מותר להחניף משום שלום בית. גם מותר לבעל חוב שלא ילחצנו. גם כן. לא, בלי ריבית. לא, בלי ריבית. אפשר לעשות זאת בלי ריבית. לא להגיד, לא להקדים לו שלום מה שהוא לא רגיל להקדים לו ולא זה וזה. אבל כבוד הראוי כמו שאומרים, אפילו אם לא היית עושה זאת ללא החוב, אז ולריבו מותר להחניף שילמדנו תורה. זאת אומרת מותר לתלמיד קצת להחניף לרב בשביל שיסכים ללמוד איתו תורה. כל זה מרוויחים דברים שהתורה רוצה בהם, שיש שלום בית, שהוא לא יהיה לו נושה ולא יבוא וילחצנו, כי התורה לא רוצה שהוא ילחץ אותו, אז אתה עוזר לו לא להיכשל. וגם שהרב ילמד אותו תורה, זה בקשת חיים. ומצווה גדולה להחניף לתלמידים ולחברים, כדי שילמדו וישמעו לדבריו לקבל תוכחת לקיים מצוות. להגיד לבן אדם אתה נשמה טובה, למה אתה לא עושה ככה וככה וככה? בשביל לגרום להם לקיים מצוות, אם זה חברים ואם זה תלמידים, מצווה גדולה. וכן, כל אדם שאתה סבור שתמשוך אותו אליך לשמוע לקיים מצוות, כמו חילונים נגיד, אם תבוא עליו בכעס הוא לא ישמע. אבל אם תבוא בחניפות קצת, אתה בחור חכם, אני מתפלא עליך, איך אתה עושה דברים כזה וזה, יכול לקבל תוכחת. ואז מצווה גדולה להחניף לו כדי להוציא יקר מזולל. אבל לא לחרטט, לא לקרוא לו צדיק, לא להגיד עליו דברים זה שישמעו אחרים יגידו מה, אם זה צדיק אני הולך לשחק כדורגל בשבת. והנה אפשר להיות משחק בשבת ואתה צדיק, אין שום בעיה. חתם סופר, פרשת בחוקותיי, אמר הלל, חנף לגר וקיבל אותו על מנת שלא יקבל תורה שבעל פה, רק בכתב, ולא דחף אותו כמו שמאי. הלל חנף לגר, וכתב רש"י למה? כי היה בטוח שיחזירהו למוטב ובסוף ירגיל אותו לקבל עליו גם תורה שבעל פה. וגם אברהם אבינו החניף לערביים המשתחווים לאבק כדי להמשיך אותם לעבודת השם. וגם אהרון הכהן חנף לרשעים ודרש שלומם לקרבן לתורה. וכל מעשה העגל שעשה אהרון הכהן היה חנופה לישראל, הוא הסכים איתם כאילו במה שהם עושים, כדי לאחר את הדבר עד שיבוא משה רבנו ותבוטל מחשבתם. על כל אלה אומר חתם סופר, ברוכים הם. מי שעושה ככה למטרות האלה הוא ברוך, ההפך מהארורים ששמענו קודם. בכלל ההיתר להחניף לריבו שילמד אותו תורה, כלול גם ההיתר להחניף למלמד של בנו כדי שילמד את בנו טוב יותר. עוד מובא בספרים, מותר לדבר אחד בפה ואחד בלב. וואי, אבל אמרנו שאסור, זה אחד מהדברים שהקדוש ברוך הוא שונא, ועכשיו אנחנו שומעים שמותר. מותר לדבר אחד בפה ואחד בלב. בשביל מה?
לשמח אחרים ולגרום להם נחת רוח. כגון, לשבח כלה בפני החתן. זה לא נקרא חנופה. למה? אתה לא עושה את זה בשביל למצוא חן בעיני אחרים. אתה עושה בשביל שהכלה תמצא חן בעיני בעלה. אתה לא מרוויח מזה. אתה דואג שהם יחיו בשלום, שהם יהיו מרוצים, שהם יהיו שמחים. זה לא נקרא חנופה. מאותה סיבה מותר לרב לשבח את תלמידיו, עם כל המטרה לזרז אותם בלימוד. מותר להחניף לדרשן, או מגיד שיעור, לשבח על הדרשה והשיעור, אפילו אם בלב הוא לא חושב כך, אם בזה הוא גורם להם נחת והרגשה טובה, זה לא לטובתו. הוא לא מרוויח מזה. הוא רוצה שלהם ייגרם עונג והרגשה טובה על המאמץ שהם השקיעו. אפילו אם הדברים לא התיישבו לו כל כך. אבל בכל אופן, תרחו פה שעתיים, מדברים וזה. מטעם הדבר, אפשר לכתוב לרב גם תואר כבוד, במידה ואינו מעוניין למצוא חן בעיני הרב. אם כל מה שאתה כותב תואר כבוד לרב, לא כדי למצוא חן, אלא לכבד אותו ולגרום לו נחת רוח, מותר. ידוע שחפץ חיים, החזון איש זכר צדיק ברכה, פעמים היה קם בפני אנשים פשוטים. אז שאלו אותו, מה ראה כבודו לקום בפני האדם זה? מה מצא בו? אז הוא אמר, אני יודע שזה יגרום לו נחת רוח. אז הוא לא עשה את זה בשבילו. הוא לא החניף לו, מחר הוא ייתן לו כסף, או ייתן לו תרומה, או יעשה לו משהו. הוא דאג שהבן אדם הזה יתרומם, ירגיש שהוא נחשב, שהוא חשוב, תשמעו, גדול הדור עומד בפני בן אדם, עושה לו איזה קימה קלה וזה. זה בשבילו לכל החיים, לכל החיים זה. זה יכול להרים אותו. אז זה לא חנופה, כי הוא לא עושה את זה בשביל עצמו, אלא לטובת השני. עכשיו נשאר לנו לברר מה הדרך הנכונה לעבוד על מידת החנופה, ומה העצות לתיקון למי שכבר רגיל במידה מגונה זו. דבר ראשון, רבי יהונתן אייבשיץ, זכר צדיק לברכה, ביערות דבש דרוש ט"ו, אומר סגולה המסוגלת לכל דבר. כוח התפילה, כוח התפילה, כשאדם מתפלל בכוונה ויודע שהשם לבדו, לא נתקנו עלילות, ורק הוא יכול להרע או להיטיב, כי הכל מאיתו יתברך. אדם כזה לא יחניף לאיש ולא יישא פני אדם. לכן הגמרא אומרת במסכת ברכות י"ד, אסור ליתן אפילו ברכת שלום קודם התפילה, קודם השם. השם הכל בידו. המקדים לבית חברו לומר לו שלום, זה אסור. הורים מה יש להם? לא הבנתי, ההורים שלך אומרים שלום לבן אדם בבוקר. למי הם אומרים? למי לך? לבן? אם הם אמרו את זה לפני התפילה, ראוי לומר צפרא טבא. זה כשנפגש אדם עם אדם יכול להגיד, אבל מי שהולך משכים לפתחו של חברו, מקדים ללכת לפתחו של חברו, זה האיסור. אבל לא שנפגשים בדרך. אבל יותר ראוי להגיד צפרא טבא. ולא מזכירים שלום, כי זה שמו של הקדוש ברוך הוא. צריך קודם כל את השם להזכיר, ואחר כך שלום. גם אם אתה הולך בדרך לבית הכנסת ופגשת מישהו, אתה יכול להגיד לו צפרא טבא. אתה לא אומר שום עבירה. המשכים לפתח חברו, זה העניין. עכשיו, ראשית כל, רבי יהונתן אייבשיץ אומר כוח התפילה. אם אתה מתפלל בכוונה ואתה יודע שהשם לבדו לא נתקנו עלילות והוא מרע והוא מטיב, אתה לא תחניף לאיש ולא תישא פני אדם. ולכן אסרו בגמרא
להקדים שלום קודם התפילה, כדי שאדם יחוש לפנות קודם לקדוש ברוך הוא ולא לפתוח בנדיבים. ואין לך דבר המבטל חנופה כמו תפילה עם כוונה ובשימת לב, כמו שאמרנו. זה דבר ראשון. עוד עצה באורחות צדיקים, הרוצה לנצל מן החניפות, ייזהר להרחיק את עצמו מן הכבוד. מי שאינו חושש להתכבד, לא צריך להחניף לאף אחד. אבל מי שמחפש כבוד, הוא מחניף. למה? כי הוא יודע שיחזירו לו גם כן. והוא יקבל כבוד, והוא רוצה כבוד, לכן הוא מחניף. אם לא תחפש כבוד, אין לך סיבה להחניף. ידוע שמי שחולה כבוד, דואג שבכל מקום יכבדו. והאמצעי הראשון להשיג מטרה זו, זה חנופה, להחניף לאנשים באשר הם. יש כאלה שמחניפים בכל מיני צורות. יש כאלה, רק רואים בן אדם, ישר חיבוקים, נשיקות, וזה כאילו חזר מהקרב. הצגות, כל הצגות. פעם הוא ישמע שהוא אמר עליו משהו, יהיה אויב שלו מכאן עד להודעה חדשה. איפה כל החיבוקים, איפה הנשיקות, איפה אחי אחי, איפה? עוד עצה, האורחות צדיקים אומר, צריך להיזהר לא ליהנות מאחרים. כי רוב המחניפים, מחניפים לאנשים שסבורים שיקבלו הנאה מהם. אז אם אתה מתרחק מהנאה, אתה לא זקוק. ואתה לא רוצה כבוד, אתה ניצל מהרבה עבירות. כי הרבה אנשים עושים מעשים טובים רק כדי לקבל כבוד. וזה עניין שמקלקל את כל עבודתו של האדם לפני הקדוש ברוך הוא. וגם מי שנהנה מחברו, אם הוא רואה שהוא עובר עבירות, הוא לא יוכיח אותו. הוא לא רוצה להפסיד את ההנאות ממנו. אם הוא יגיד לו זה לא ראוי מה שאתה עושה, הוא עלול להיפגע. ראית? אני נותן לו, עוזר לו בכל, בסוף הוא בא עוד מוכיח אותי. לא מתבייש, לא ייתן לו. אז הוא פוחד. אם הוא יגיד לו, הוא לא ייתן לו. בחושן משפט, סימן רמת, כתב מידת חסידות לא לקבל מתנה, אלא לפתוח בשם שייתן לו די מחסורו, שנאמר בשונא מתנות יחיה. הלכה בשולחן ערוך. באר בסמך, כוונת חכמים זיכרונם לברכה, שדרך בני אדם להיות להוטים אחר ממון, בסוברם לחיות נפשם בנפש ביתם. ואדרבה כתב, שונא מתנות יחיה. כי מי שלהוט אחרי מתנות צריך להחניף לבריות, לא מוכיח אותם על מעשיהם הרעים שרואה בהם. אז איך הוא יחיה? הוא גורם מכשולות להם ולא. יוצא מדברנו עד עתה עניין החנופה איסור גמור. במה הראשונים מנו את זה כלאו דאורייתא, והנגע הזה נמצא אצל רבים מעמנו, וראינו כמה חמורה ומגונה מידה ומה הדרכים לשמר. חלק מן הדברים היו חידוש לאלה שלא ידעו, ונקווה שנפיק תועלת מן הדברים, ונשנה את ההתנהגות, והקדוש ברוך הוא יעזור לנו שנוכל להתחזק בזה. נקנה בליבנו תחושה שאין צורך להחניף לאף אחד, כי הכל בידו יתברך.
עכשיו המחיאות הכפיים לא היו חנופה, כי זה לא היה בשבילכם, זה היה בשבילי. שאלות למי שיש, בבקשה. איפה? הנה שמה מצביע. שלום עליך כבוד הרב. שלום. מגילת אסתר? לא הרבה. לא הרבה. קדימה. קודם כל תודה רבה לך על השיעור, תודה רבה לך על המון דברים, המון שינוי עשית בי ובמשפחה שלי, תודה רבה לך על הכל. בקשר לשיעור, שאלה, בעבודה אצלנו יש לנו כמה חבר'ה דתיים וגם חבר'ה דרוזים וערבים ישראלים. עכשיו בחבר'ה הדתיים אנחנו קוראים אחד לשני צדיק, חסיד, זה חנופה? זה שטויות. רואים בבוקר אחד את השני כשאנחנו מעמיסים את המכונית. שטויות! מה אתה קובע שהוא צדיק, שהוא חסיד? אתה יודע מה זה הדרגות האלה? אני שמעתי אותם אומרים לי ואמרתי אני אחזיר להם גם. יופי, אז שניכם מחניפים אחד לשני. ובאיזה דרך אני יכול לפנות, דרך נחמדות לחבר'ה הדרוזים? אני לא פניתי לאנשים, לא אחי ולא צדיק ולא חסיד ולא כלום, פונה אליו בשם או בלי שם, אומר לו מה אני רוצה, זה הכל. קצר וקולע, מה הבעיה? בסדר גמור. מה שלומך? בוקר טוב, הכל טוב. דוד, הכל בסדר? וכשפונים אליי ואומרים לי, מתייחסים אליי יותר בכבוד. מה זה בכבוד? להגיד מה אומרים? הם קוראים לי צדיק. צדיק, תעשה לו ככה. בסדר גמור. אתה יכול להגיד לו גם מה, אתה צוחק עליי? מה, אתה קובע? קדוש ברוך הוא. אני אומר להם, אני לא צדיק, אני לא צדיק. זה לא צדיק, זה אתה נהיה עוד יותר צדיק. כי מי שאומר שהוא לא צדיק הוא עוד יותר צדיק. תעשה להם ככה, תתרגל. שאלות שלא קשורות לשיעור. כשאנחנו אומרים בעלו מושיעים בארץ משפט את עשיו, מי הם המושיעים? הגאון מווילנה אומר זה 10 השבטים. ויש אומרים שזה 2 משיחים. אשרי האדם שיזכה ובתחיית המתים יתקל, יפגוש את משיח בן דוד, משיח בן יוסף, אולי משה רבנו, אהרון הכהן ואת אליון ביחד. ברור שהסדר הקדימה זה למשיח בן דוד. ואיך פונים? האם משתחווים, קוראים? איך זה בדיוק? יש אומרים יש 5 ברכות צריך לברך, נמצא בגוגל, תוכל למצוא. והאם קדים קידה, משתחווים או משהו? זה שוכבים על הרצפה ממש. אתה יודע מה זה לראות אותם? יא חביבי. אשרי האדם שיזכה. כן. הבאתי איתי טלוויזיות בשביל לשבור ברוך השם. הבאתי 3. יפה. אני נכה ביד הזאתי. אני ביד ימין נכה ואני גם ימני. האם יועיל אם אני אשבור את זה ביד ימין? אם היא תתרפא היד שלך? מה הנחות? מה הנחות? הגיד נקרא לי. וואו. זה לא התחבר, בדרך כלל זה מתחבר. לא, הם קדחו חור בעצם ועשו חרוז. אבל יש לי בעיות בעצבים וכל מיני קשיים. אני רואה שאתה מחזיק בימין את המיקרופון. כן. כן, צריך להחזיק בשמאל את זה. לא משנה, אבל נראה לי שאתה יכול לתת בפטיש. בעזרת השם. כן. אני צריך גם או עצה או ברכה. העבודה החדשה שאני עובד, בגלל שעברתי עיר, אני עובד לפעמים 12 שעות, לפעמים 10 שעות, לפעמים גם 15 שעות. ואני מגיע הביתה שאני מוטה, שאני נוהג הרבה. לא הבנתי, זה חיוב? חייבו אותך או אתה מרצונך? לא מצאתי עבודה, וזו העבודה שמצאתי. ברוך השם שקיבלו אותי, הייתי חודש בבית. כמה ילדים? 5 ברוך השם. וכמה אתה משתכר? שליח טוב יכול להגיע גם ל-12. אני, בגלל שאני מהמרכז ועברתי לצפון. כמה אתה לומד? הייתי לומד 2 לפחות 2. היום אני מגיע מותש, כשאני אוכל את ארוחת הערב שלי בקושי, אז אני שומע הרצאה שלך,
ואפילו לא מצליח ליישב את הדעת. שואל שאלה, כמה ימים אתה עובד? 8, כמה 10, כמה 12, כמה 15? אני מתחיל את הבוקר שלי בנסיעה של שעה, שעה וחצי עד למפרץ בחיפה. לא משנה, כמה בסוף? אני לא יודע. אני פשוט מגיע למחסן ואז נותנים לי קו. יכול להיות יש לי 60 הזמן. בסוף 10 שעות אתה עייף ומותש כמו 15 שעות או פחות? תלוי איפה הייתי. מה זה משנה איפה היית? כמה נסעת? מה זה אכפת לנו איפה היית? העבודה הזאת כל יום זה לא אותו מקום דבר. אחר, שאלתי כמה שעות אתה נוהג. פעם 10, פעם 12, פעם 15. האם אתה מותש אותו דבר בסוף היום? לא. לא, אז לכן בימים שאתה לא מותש עד כדי כך, תלמד. כאילו אתה ברכב. מה יותר קשה? ככה לנהוג ככה ולרקוד על ההגה, או לשבת מול ספר ולקרוא עם כוס קפה, נס קפה או עם איזה עוגיה? מה יותר קשה? אין לך חשק ללמוד, אתה מבין? אתה דואג דאגת המחר. החשק נמצא. אתה דואג דאגת המחר, ואתה לא דואג דאגת מחרתיים. דאגת המחר זה שיהיה לך מה לאכול מחר, ועל מחרתיים שתגיע למעלה אתה לא דואג בכלל, וכל מה שבאת זה בשביל מחרתיים, לא בשביל מחר. בשביל מחר דואג לך השם, הוא גזר כמה יהיה לך, ואתה מגזים כי אתה חושב מריבוי עבודה בא כסף. לא תלוי בי. אז במי תלוי? יש לי מתפעל, מנהל מחסן. מה זה מתפעל? יש מתפעל מלמעלה. מי מתפעל לך את הראייה והשמיעה? לא, הם פשוט נותנים לי את הקו, פשוט מביאים לי עגלה. נותנים את הקו, אתה אומר אני לא יכול לנסוע יותר מ8 שעות, גם אסור לך. יותר מ8 שעות אתה מסכן את חייך. פעם אחת רק תרדם, פעם אחת בכל לא יודע מה, לא רוצה להגיד כלום, פעם אחת תרדם וזהו. והמתפעל הפעיל אותך. את האמת שאפשר להגיע לזה, אם זה שליח טוב. האם אפשר לקבל ברכה שאני אצליח בזה? אם תקבל עליך ללמוד 4 שעות ביום אני אתן לך. מה יהיה לאשתי ולילדים? מה? הקדוש ברוך הוא, ואם תסתלק מהעולם מי ייתן להם אוכל? אני מוכן לקבל, אבל אני לא יודע איפה אני שמעתי, אני שואל אותך, 4 שעות אתה מוכן? עושים דיל, אתה יודע מה זה דיל? בוודאי, אבל איפה אני אכניס את זה? את מי כי אני תכניס? יוצא מוקדם מהבית. מתי שאתה חוזר, מה פירוש? אתה יכול גם לקום 2 שעות לפני וללמוד 2 שעות ולחזור אחר כך ללמוד עוד 2 שעות. מה הבעיה? אצלנו פה קמים אנשים בחצות, יושבים פה מחצות לומדים, וישנים 3 שעות ביממה. מה הבעיה? ולא מרוויחים כמוך, 1/6 ממה שאתה מרוויח. אני עוד לא הגעתי ל-12, הגעתי ל-8. לא משנה, 1/4 ממה שאתה מרוויח. והם חיים עם משפחות. איך זה? מישהו דואג להם מלמעלה. הקדוש ברוך הוא דואג לנמלים. אתה לא יותר חשוב מנמלה? תראה כמה הם עובדים. אני באמת שמוכן לקבל את זה, אבל באמת שאני לא יודע איך לעשות את זה. אם אני אקבל על עצמי 4 שעות, אם אני חוזר אז ב9:30 בערב, אז תלמד 2 ו2 שעות לפני שאתה יוצא לדרך, לפני התפילה. מה הבעיה? בוא נעשה חשבון. אם אתה עובד אפילו 12 שעות, כמה נשאר לך? 12 שעות, תוריד 4, כמה נשאר? 8, זהו. עכשיו תסתדר עם 8, לאכול ולישון ומה שאתה רוצה ולהתקלח. בעייתי, אשתי נכה. אז מה? כשאני חוזר הביתה אני גם צריך לתת פנאי. מה אתה אומר? אבל כשאתה הולך ל15 שעות, אתה לא חושב עליה שהיא נכה? את האמת שלא ידענו שזה יהיה ככה, כשאז היינו גרים במרכז. אבל למה אתה הולך ל15 אם היא נכה? לא ידענו שזה יצא ככה, לא ידענו. מה זה קשור? אני שואל, למה אתה הולך ל15 שעות? אחרי שלא ידענו, אז למה אתה הולך? פשוט קרה, פתאום אני מתחיל את הבוקר. קרה, אז תגיד לה קרה שאני לומד 4 שעות כל יום. בקיצור, אתה לא מחפש פתרון. מה שאתה רוצה, אתה בעצם רוצה, ורוצה לקבל, בלי לעשות שום דבר. אין דבר כזה. אם תפתח בשם ותלמד 4 שעות, יש מקום שהקדוש ברוך הוא יגיד,
אתה מוותר בשבילי, אני אוריד לך. כל המקבל עליו עול תורה, מעבירים ממנו עול מלכות ועול דרך ארץ. בבקשה, אתה רוצה איזה דיל עם הקדוש ברוך הוא. הוא עומד במילתו. האם אני יכול, אני שמעתי הרצאה שלך שפעם אתה, לפני איזה חודש, שאמרת על קבלה, שבן אדם יכול לקבל על עצמו, אני לומד את התאריך המסוים הזה, עד שעתיים, עד 3 שעות. נכון. האם אני יכול להתחיל מזה מינימום שעה, ולהגיע עד 4 שעות ברצף, לא ברצף, לנסות, אני אקבל על עצמי בהתאם תהיה המשכורת. אבל אפשר לעשות כזה, אני יכול לקבל? אתה יכול לעשות שאני לומד עד 4 שעות, ואם למדת פחות לא עברת על הנדר, אבל המשכורת תהיה בהתאם. הקדוש ברוך הוא יראה, אתה אומר שעתיים, תקבל לפי שעתיים, אתה אומר ב3, תקבל לפי 3, אתה אומר 4, תקבל 4. זה עדיין משהו. בסדר גמור, אין לי בעיה. אני מקבל על עצמי, אני מקבל על עצמי. בסדר. בעזרת השם יהיה עדן. מה השם? מה השם? מה? מה השם שלך? שמי שרון ניסן בן יעל. שרון ניסן בן יעל, השם יזכה אותך ללמוד 4 שעות לפחות כל יום, ובהתאם תהיה הפרנסה. אמן. כבוד הרב, האם אפשר גם ברכה בשביל אדם מאוד יקר לי? לא, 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 שהוא יצלצל לבד. הלאה, מה עוד? זהו, נגמר. קדימה, שאלה אחרונה. תודה רבה. פה הבחור, תן לבחור פה. שלום וברכה כבוד הרב. בסוף זה היה מגילת אסתר, כן. תודה רבה על השיעור. כן. בעקבות השאלה שלו התעוררה לי השאלה אם אני לא טועה, למדתי בעבר שעם אברהם אבינו, הוא אמר ללוט אחי, אז אולי יש שם משום חנופה או שזה... לא, מה פתאום, הוא היה בן דוד. לא, אולי משום כבוד בעצם. מה? בן אחיו הוא היה. בן אחיו. והיו רגילים להגיד בן אחיו אחי. אז אולי לשון כבוד נחשב לא, גם... לא, לא, זה לשון. יש גם רבנו בחיה מדבר הרבה פעמים אחי, אחי, אחי. כן, גם רבי אהרון רטה. כן, זה פניות, זה מה שאמרנו בשביל לעורר את התלמידים ובשביל זה. אוקיי. וזה גם מדין אחווה באמת שרוצים לאחות קרעים ולחבר חיבורים וכולי וכולי. זה בדרך קירוב. אני מודה לכם. ביום שני עוד דרשה. תהיו בריאים, הריני מכוון קיים מצוות חכמים. רבי חנניה בן גשי אומר, עשה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, לפיקוח חרבו להם תורה ומצוות שנה אמור אדוני חפש למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר. הריני מכוון לקיים מצוות אלו בקדיש. המסכים שהגיעו לפה. כן. וביערת רע מקרבך. לשם איכות קודשה בריחו שכנתה, הרי אני מכוון לקיים מצוות
וביער טהרה מקרבך, כאשר ציווה השם בתורתו הקדושה. הלאה, הלאה, הלאה. על זה, על זה. כן, הלאה, השלישי. יפה מאוד. זכית, רפואה שלמה. יאללה, איפה השניים האחרים? של מי אלה? טוב, שים, תן לו להמשיך. תן לו ביד שמאל, שיהיה לו איזון. יפה, יפה. חזק וברוך. קידשתנו יתקדש, שמח רבו.